שלום לכולם, ברוכים הבאים. הוובינר של היום יעסוק בבינה מלאכותית. יהיה לנו שני חלקים. הדובר הראשון יהיה ליעד יוסף, ארכיטקט ומנהל פיתוח בחברת סטארט-אפ דודה. ליעד בעצם ידבר על מבוא ללמידה עמוקה. בחלק השני יהיה לנו את קוסטה קירימניק, מנהל בית ספר למדעי נתונים וואי דאטה בחברת ינדקס. הוא ידבר על דרכים שונות לעולם המדע הנתונים. כל שאלה שיש לכם מוזמנים לכתוב במהלך הוובינר בצ'אט או בשאלות ותשובות ב-QA, וכמובן להשתמש בהרמת יד, ואנחנו נענה לכם בסיום כל סשן על השאלות והתשובות. בהצלחה, ליד הבמה שלך. תודה רבה, נהלן, שלום לכולם. אני ליד, אני, כמו שאומרים, חברת דודה, ארכיטקט, ואני גם בוגר הקורס של ינדקס וואי דאטה. ואנחנו נדבר היום קצת על מבוא לבינה מלאכותית, מבוא לדיפ לרנינג, אז אנחנו נעשה... אז בעצם... אוקיי. אז בעצם היום אנחנו נעשה קצת סקירה מהירה על מה זה דיפ לרנינג, אנחנו נתחיל במה זה למידה בכללי, קצת עליי. אז אני כארכיטקט בחברת דודה, ואני גם בזמני הפנוי משהו שנקרא אסטרונאוט אנלוגי של פורום החלל האוסטרי, זה מין תחביב שלי לעשות את המשימות אנלוגיות, ואני מרצה גם ב-International Space University, אוניברסיטת החלל הבינלאומית, על שימוש בדאטה סיינס, בעצם בעיבוד תמונה לצילומי לוויין. אז כמו שאתם מבינים, כל ה-theme של ההרצאה הזאת, גם בהקשר לשיגור המוצלח של SpaceX שהיה לפני כמה ימים, כל ה-theme יהיה בנושא חלל, אז אנחנו נעשה את זה במקום Deep Learning the Essentials, נעשה Machine Learning Above and Beyond. אז בואו נתחיל. זה משהו שבטח ראיתם מי שקצת מתעניין בתחום, ראה בתקופה האחרונה שבגלל הקורונה, בגלל הקוביד, צצו יותר ויותר בקשות, יותר ויותר הקטונים בנושאי איך AI יכול לעזור לנו להתמודד עם הקורונה, איך AI יכול להתמודד עם ה-COVID. אז אנחנו רואים כאן מישהו שכתב איזשהו קוד לזהות אם מישהו לובש מסכה או לא לובש מסכה, מישהו שכתב קוד, להבין האם אנשים רחוקים 2 מטר אחד מהשני או לא, יש מן הסתם את כל העובדה של, כל העבודה על chest x-rays בהקשר הזה של COVID. ובעצם, כשאנחנו מדברים על AI בכללי, על Deep Learning, אז אנחנו מגיעים, אנחנו מתחילים בעצם משימושים שהם שימושים מאוד מאוד פשוטים, שאנחנו קוראים להם קלסיפיקציה, Image Classification, Classification ו-Localization, שבעצם זה אומר, קלסיפיקציה זה מה אנחנו רואים בתמונה, Classification ו-Localization זה מה אנחנו רואים ואיפה אנחנו רואים, ואז יש לנו גם דברים טיפה יותר מורכבים, כמו למשל Multiple Objects וסגמנטציה, שזה איפה בדיוק נמצא אובייקט בתמונה. אנחנו ממשיכים למה שנקרא Generative Models, אנחנו נדבר עליהם גם, שיודעים בעצם לקחת אינפוט מסוג אחד ולהוציא אינפוט מסוג אחר. בתקופה האחרונה, בזמן האחרון, גם היה מאוד, הייתה עלייה של שימוש ב-AI לוידאו, לסטרימים, אז כמו שאתם רואים כאן, לקחת עבודה שהיא בעצם Instant Segmentation במהות שלה, ולהריץ אותה על וידאו, כדי שיהיה אפשר באמת לסגמנט או לזהות כל דבר שקורה ברחוב. וכאן אנחנו רואים את אנדרו אינג' עם האמרה המפורסמת שלו ש-AI is the new electricity, בעצם הוא אומר שכמו שהחשמל היה משמעותי לפני 100 שנה ושינה את התעשייה, אז גם הוא לא, בקרוב הוא לא רואה שום חברה ש-AI לא יהיה משהו, היא לא תפוס מקום מאוד משמעותי בה. ולמה? למה עכשיו זה הפריחה של ה-AI? הרי רשתות נוירונים זה משהו שהיה קיים תמיד, אז אנחנו יכולים... אנחנו יכולים לקשר את זה גם לעלייה בכוח החומרה, כאן אנחנו רואים למשל את המניה של NVIDIA בחמש השנים האחרונות, עלתה מדרך משהו כמו $20 למניה ל-$360 למניה, NVIDIA מייצרת בעצם את החומרה שמאפשרת לנו לעשות Deep Learning, וגם עלייה בזמינות של המידע, יש לנו דאטה, יש לנו הכל זמין. אז לפני שנתחיל באמת לדבר ממש על Deep Learning, נדבר קצת על המונחים הבסיסיים, אברהם לינקולן אמר, אם היו לי 8 שעות לכתוב עץ, הייתי מקדיש 6 שעות לחדד את הגרזן, אז זה מה שנעשה. ובעצם בואו נעשה סוג של introduction to learning. אז גם בהקשר של השיגור של SpaceX, בואו נגיד שאתם איזשהו אסטרונאוט שתקוע בחלל, ואתם מחכים לאיזושהי חללית שתבוא לאסוף אתכם, איזושהי מונית חללית. ובמקרה אתם רואים שמגיעה לכם איזושהי מונית,
והמונית שואלת אתכם כמה אתם רוצים לשלם. זה מין name your price, כמה אתם חושבים שהמונית הזאת עולה. אתם לא ממש יודעים, אבל אתם כן יודעים שהמחיר הוא צריך להיות איזושהי פונקציה של המרחק שאתם רוצים לנסוע והזמן שאתם רוצים לנסוע. אז מה שאתם בעצם מחשבים, אתם אומרים, אני יודע שיש לי איזשהו סוג של משקולות, בעצם אני יודע שמשהו כפול המרחק ועוד משהו כפול הזמן שלי צריך לתת את המחיר. אבל אתם לא יודעים מה זה המשקולות האלה. למזלכם, יש לכם איזשהו חבר שיודע ללמוד, והחבר הזה בעצם אומר, אוקיי, תגיד לי, תן לי, תלמד אותי, תעשה לי טריינינג על מרחק וזמן, ותגיד לי מה הפרייס הנכון בכל אחד מהזוגות האלה, ואני אגיד לך כבר מה המשקולות, אוקיי? אז בעצם תן לי את הפיצ'רס, את המידע שאתה יודע, אני אגיד לך מה, אני אנחש את המשקולות, וזה נקרא נוירון, ואני אוציא לך את, את מחיר המטרה. אז בהתחלה, אז בעצם כל המטרה שלנו כאן, זה לנסות ללמוד מהמידע שאנחנו כבר יודעים, להסיק מה הפונקציה של העולם. כי משין לרנינג בכללי, זה בגדול ללמוד את המשקולות של העולם, ללמוד את, את הפרמטרים שאיתם אנחנו יכולים להעריך את העולם. אז בואו נריץ קצת דאטה, נניח שיש לנו דאטה על נסיעות עבר, ואנחנו יודעים שבמרחק של 15, לא יודע, שנות אור, ובזמן של 3 חודשים, המחיר עלה 125, 4.2 על 45, וכך הלאה וכך הלאה. אז אנחנו, זה בעצם נקרא הטריינינג דאטה שלנו, אז אנחנו מזינים את המידע הזה עכשיו לנוירון שלנו. אנחנו אומרים לו, תשמע, אנחנו יודעים שבדיסטנס של 15 ובזמן של 3, אנחנו יודעים מה היה המחיר. הוא שם איזשהן משקולות רנדומליות, אוקיי? זה יכול להיות כאילו שבר, זה יכול להיות שלילי, זה יכול להיות כל משקולות שאין, והוא מוציא איזשהו מספר. עכשיו, המספר הזה לא קרוב למספר שאנחנו ראינו, הוא אפילו די רחוק. אז אנחנו לוקחים את ההפרש, בעצם זו השגיאה שלנו, אנחנו לוקחים את השגיאה, ואנחנו אומרים, השגיאה הזאת במקרה הזה שווה 70, אנחנו אומרים שזה נקרא הלוס שלנו. הלוס זה בעצם שם כללי, שאומר במודל שבנינו, עד כמה הוא רחוק ממה שאנחנו רוצים להשיג. עכשיו, זה לא תמיד השגיאה במדויק, כי לפעמים זה מאוד תלוי במה אנחנו רוצים להעריך. אנחנו נראה, כרגע זאת בעיה שנקראת בעיית רגרסיה, שזה בעצם בעיה של להוציא מספרים, אנחנו נראה שבבעיה של קלסיפיקציה, למשל, הלוס הוא אחר. אבל בגדול, זו האינטואיציה ללוס, זה בעצם עד כמה רחוקה התשובה שקיבלנו ממה שהיינו רוצים להשיג. אז היא רחוקה 70, אנחנו יודעים, ולכן אנחנו אומרים לנוירון שלנו, תעדכן את המשקולות שלך. הן היו גבוהות מדי. הן היו גבוהות מדי, אנחנו רוצים להוריד אותן. אנחנו מריצים את הסבב הבא של הדאטה, נניח שבמקרה הזה הוא נתן איזושהי תשובה, אבל התשובה האמיתית היא יותר גדולה ממה שהוא נתן. גם כאן אנחנו יודעים שיש איזשהו הפרש, אנחנו אומרים לו, תעדכן, המשקולות שלך עכשיו נמוכות מדי, אתה הלכת נמוך מדי. וככה אנחנו ממשיכים עם העדכון של המשקולות, בעצם אנחנו לומדים עוד ועוד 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 ועוד, עד שאנחנו מגיעים לאיזשהו משהו שנותן לנו את הפונקציה שאנחנו חושבים שהיא הפונקציה הנכונה. אוקיי? למה אנחנו חושבים שהיא הפונקציה הנכונה? כי אם אנחנו מריצים את הפונקציה הזאת על המידע שכבר יש לנו, על המידע של הדיסטנס והטיים שכבר יש לנו, אנחנו רואים שמה שאנחנו מקבלים הוא בערך כמו שאנחנו רוצים. אוקיי? וזה גם נקודה חשובה כשאנחנו מדברים על למידה. אחד מהדברים הכי חשובים, במיוחד עכשיו כשהמודלים הופכים להיות יותר ויותר חזקים, אחד מהדברים הכי חשובים זה לדעת מתי לעצור, מתי אני אומר, מה שקיבלתי הוא מספיק טוב. אוקיי, אז אלה המשקולות שיש לנו. עם המשקולות האלה אנחנו, אז בעצם, סליחה, בואו קודם כל נדבר על מה עשינו בתהליך, היה לנו איזשהו דאטה, ניחשנו משקולות או התחלנו את המשקולות, אנחנו מחשבים את התוצאה, משווים את התוצאה למה שאנחנו יודעים שהיינו אמורים לקבל ומחשבים את ההפרש, את האירור, מעדכנים את המשקולות וחוזרים. כמה פעמים אנחנו חוזרים? נדבר על זה בהמשך, בגדול זה כמה שאנחנו יכולים. אז אנחנו, על כל התהליך הזה של לחשב תוצאה, להשוות, לחשב לוס, לעדכן משקולות ולחזור, אנחנו עושים שוב ושוב ושוב ושוב, זה בעצם תהליך הטריינינג שלנו, זה תהליך האימון. אוקיי, אחרי שאנחנו מגיעים לאיזושהי תוצאה שהיא טובה מבחינתנו, אנחנו אומרים שהמודל מאומן. עכשיו כשהמודל מאומן, ובעצם המודל מכיל בתוכו את מה שאנחנו יודעים על העולם, אנחנו יכולים להשתמש בו כדי לחזות דברים על דאטה חדש. אז למשל, זה המודל שהגענו אליו, הגענו שהמשקולות הן 6 כפול מרחק ועוד 10 כפול זמן, ואנחנו יודעים שהבית שלנו רחוק 20 שנות אור, וכנראה ייקח לנו 8 חודשים לנסוע, אז יוצא לנו הרבה יותר מדי עוגיות, ואנחנו אומרים שאנחנו לא רוצים לעשות את זה. זה ממש הבסיס. אז עכשיו בטח כל מי שיצטרף ולא מכיר את זה, שואל את עצמו, האם כל הסיפור הזה של AI זה רק glorified calculator, הייתי יכול לעשות את זה גם בעצמי.
אז זה נכון ולא נכון, כמו שאמרתי, כל הקונספט הזה של נוירונים ורשתות נוירונים הוא לא קונספט חדש, הוא היה קיים כבר הרבה זמן, אבל אנחנו נראה שהשימושים שלו הופכים להיות יותר ויותר מורכבים. בעצם העולם שלנו הוא לא רק מספרים, אלא אנחנו רוצים, הוא הרבה יותר מורכב, זה לא עולם לינארי, אז אנחנו רוצים להשתמש במודל שלנו שיהיה כמה שיותר חזק. אז בואו נדבר שנייה על קלסיפיקיישן, דיברנו על זה בהתחלה. בעצם קלסיפיקיישן, אני רוצה לקבל איזשהו משהו, במקרה הזה זה תמונה, ולהגיד מה זה. אז כאן אנחנו רואים תמונות שבעצם אני צריך להוציא את ה-top 5 guesses של מה זו התמונה הזאת. סגמנטציה, כמו שאמרנו, זה שאני מקבל איזושהי תמונה או משהו, ואני צריך להגיד מה הקואורדינטות של מה שאני מחפש בפנים. אז אם קלסיפיקציה זאת בעיה של מה, אז סגמנטציה זה בעיה של איפה, ואיפה אפשר לתרגם למספרים. בואו נדבר שנייה על קלסיפיקציה. בואו נניח שאנחנו רוצים לעשות קלסיפיקציה לדאטה של מלחמת הכוכבים, יש לנו כאן את כל הדמויות ממלחמת הכוכבים, יש לנו כאן את כל הנתונים שאנחנו יודעים עליהם, ובסוף אנחנו יודעים האם הם רשעים או לא רשעים, אוקיי? ואנחנו רוצים לעשות איזשהו מודל שבהינתן נתון של דמות, יגיד האם הדמות הזאת הולך להיות רעה או לא. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים להמיר את הדאטה שלנו למספרים, כי זה מה שהמודל שלנו יודע לקבל. אז אנחנו נמיר, למשל, אתם ראיתם שבעמודה של העיניים היה לי blue, yellow, red, זה משהו שאי אפשר להזין למודל. אנחנו נמיר את זה פשוט לקטגוריות, 1, 2, 3, 2, 1, 4, וגם את העמודה של human, yes or no, אנחנו נמיר לקטגוריות של 1 ו-0. ועכשיו יש לנו מספרים, ואפשר להתחיל לעבוד על המודל. אז בעצם, סליחה, גם את ה-evil, גם את פונקציית המטרה שלנו, אנחנו נשנה ל-0 או 1, מן הסתם. אז עכשיו יש לי כאן את ה-features, נכון? יש לי כאן height, mass, eyes ו-human, ויש לי באמצע את הנוירון הזה, שצריך לקבל את כל הנתונים ולהוציא בסוף אם זה evil או לא. הבעיה שהפונקציה הזאת טיפה יותר מסובכת מלחשב עלות של מונית. יכול להיות שהיא אפילו לא לינארית בכלל. אז מה אני עושה? נוירון אחד כנראה לא יספיק לי. מה שאני צריך לעשות זה להוסיף עוד נוירון, ואז אני יכול למשל לקבל שהנוירון הראשון יסתכל לי רק על גובה, מסה ומספר עיניים, והנוירון השני יסתכל לי על גובה והאם זה human או לא. ונוירון שלישי שיסתכל בכלל על דברים אחרים. ואז שלושת הנוירונים האלה בעצם משיגים איזושהי פונקציה יותר מורכבת של, של, של מה שאני יודע, של הפיצ'רס, ומהם אני יכול כבר להוציא את הקלסיפיקציה שלי. ובעצם מה שקיבלנו כאן זה נוירון נטוורק, זה פשוט, זה רשת נוירוני, זה רשת נוירוני מאוד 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 בסיסית, וזה לא היה לקחנו כל כך הרבה זמן להגיע אליה. אוקיי. לשלושת הנוירונים באמצע אנחנו קוראים שכבה, אנחנו נראה שרשת נוירונים מורכבת מהמון שכבות, זאת שכבת האינפוט שלנו, זאת שכבת האוטפוט שלנו, יש לנו כרגע רק שכבת אוטפוט אחד, כי כל מה שמעניין אותנו זה האם הוא evil או לא, 0 או 1, זה מה שמעניין אותנו, אנחנו נראה להמשך שיהיה יותר מהאוטפוט אחד, ובעצם כל נוירון במקרה הזה מחזיק איזשהו מספר, מספר תוצאה, למשל הדאטה בהתחלה הופך לתוצאות האלה בנוירון, ומי שקצת עקב, אז הוא יכול לשאול את עצמו, אוקיי, יש לנו פה רק פונקציות לינאריות על גבי פונקציות לינאריות, האם לא הכל קורס לפונקציה לינארית אחת, וזה נכון, כדי שבעצם הרשת שלנו תוכל לבטא גם דברים שהם לא לינאריים, כמו העולם שלנו, אנחנו נצטרך לעשות משהו שנקרא activation function. Activation function אומר, כמו נוירון במוח, שבעצם לא תמיד יורה כשיש לו input, אלא לפעמים הוא יורה ולפעמים הוא לא יורה, אנחנו רוצים שגם הנוירון שלנו לא תמיד יעביר הלאה את מה שהוא קיבל. בחירה מאוד נפוצה ל-activation function, נקראת ReLU, Rectified Linear Unit, שבעצם אומרת, אם הערך של הנוירון שלי הוא חיובי, אני מעביר אותו הלאה, אם הוא שלילי, אני מעביר הלאה 0. עכשיו, למה זה חשוב לנו הליניאריות הזאת? בואו נסתכל למשל על דוגמה ממקום שנקרא TensorFlow Playground, הפלייגראונד של TensorFlow, ואנחנו נראה שכאן אנחנו מנסים לעשות סגמנטציה, למשל, של דאטה שהוא לא לינארי, אוקיי? אנחנו רואים קצת נקודות שהן לא לינאריות, אם אני בוחר את ה-activation function שלי להיות ReLU, כמו שרואים כאן, אז הוא יודע לעשות את ההפרדה בקלות. אבל אם אני בוחר את ה-activation function שלי להיות linear, אז אנחנו נראה שהרשת שלי, למרות שהיא מורכבת מ-4 נוירונים ועוד 2 נוירונים, לא יודעת לעשות את ההפרדה בין הנקודות, היא בעצם לא יודעת לקבל איזושהי פונקציית החלטה, כי זה לא linear separable. אז אני חייב להכניס איזושהי אי-לינאריות למודל. אוקיי, אז ברגע שיש לי את הרשת הזאת, אני בעצם מוציא איזשהו מספר, ואת המספר הזה אני מעביר בתוך פונקציה שנקראת במקרה הזה סיגמואיד, כדי לקבל איזשהו משהו בין 0 ל-1. עכשיו, מה קורה אם אני צריך לעשות קלסיפיקציה של יותר מדבר אחד? אם אני צריך לעשות קלסיפיקציה של יותר מדבר אחד, כמו שראינו בתמונות, למשל, אם אני רוצה להגיד האם דמות היא לא good או evil, evil, good או neutral, פשוט
האוטפוט לייר שלי יהיה יותר מנוירון אחד, יהיה פשוט שלושה נוירונים, כל אחד מהם יחזיק איזשהו מספר, אני אעביר אותם איזושהי פונקציה שנקראת סופטמקס, והיא תהפוך אותם למשהו שאפשר להסתכל עליו בתור ההסתברות שזה יהיה נכון. למשל במקרה הזה, ההסתברות של Evil, זה לא בדיוק ההסתברות, אבל Evil מקבל את 0.84, ולכן זה כנראה בסבירות מאוד גבוהה התשובה הנכונה. בוא, כדי לחשב את הלוס, אנחנו בודקים עד כמה המספרים שקיבלנו שונים ממה שאנחנו יודעים, למשל דארט ויידר אנחנו יודעים שהוא Evil, אז אנחנו נבדוק עד כמה המספרים האלה שונים, ולחשב את האקיורסי אנחנו נבדוק בכמה מהמקרים אנחנו, בכמה אחוז מהמקרים אנחנו צדקנו. אז בעצם אפשר לשאול למה לא לזרוק מלא שכבות, לתת לרשת כאילו כמה שיותר כוח עיבוד, וכמה שיותר כוח חישוב, ובעצם לקבל את כל מה שאנחנו רוצים בעולם, אז זה כמובן, במקרה הזה יכול להיווצר מצב של אוברפיטינג. אוברפיטינג זה שהמודל שלנו חזק מדי, לעומת הדאטה שאנחנו נותנים לו, ואז הוא בעצם לומד את הדאטה שלנו, את הטריינינג דאטה, מאוד בקלות, אבל הוא לא יודע להסיק מזה שום דבר על טסטינג דאטה. למשל, בתמונה הזאת אנחנו יכולים לראות רשת חזקה מדי של ה-20 hidden neurons, שבעצם היא ממש עושה אוברפיט לדאטה, ואם אני אתן עכשיו נקודה חדשה, היא לא תדע לעשות את ההפרדה כמו שצריך. בואו נדבר קצת על איך אנחנו עושים קלסיפיקציה לאימג'. אז באימג'ז, אם אנחנו רוצים לעשות קלסיפיקציה, אנחנו צריכים לקחת תמונות ולתת להם labels, אנחנו צריכים להגיד האם התמונות האלה הם dogs או not dogs במקרה הזה, או hot dogs או not hot dogs, למי שמכיר. לקחת את התמונות, לתת להם את ה-label, ולערבב אותם, ולהזין אותם למודל שלנו. אבל הבעיה שהמודל שלנו יודע לקבל מספרים, איך אנחנו ניתן לו תמונה. אז אנחנו לא יכולים להוציא פיצ'רים מהתמונה, כלומר, אם היינו יכולים, אם היינו יודעים בדיוק איך להגיד מה מפריד בין כלב ללא כלב, והיינו יכולים להכניס את הפיצ'רים האלה, אבל עדיף לתת לרשת להבין את זה בעצמה. וכדי לעשות את זה, אנחנו נוסיף עוד שכבה. פשוט במקום לתת לנוירון שלנו פיצ'רים, אנחנו נוסיף עוד שכבה, שהתפקיד של השכבה הזאת יהיה להוציא את הפיצ'רים מהתמונה. כדי לעשות את זה, אנחנו פשוט ניקח את התמונה ונשטח אותה. ניקח תמונה של, למשל במקרה הזה של ספרה 9, נהפוך אותה לווקטור ארוך, ובעצם אלה הפיצ'רים שלנו, ערכי הפיקסלים שלנו, אלה הפיצ'רים החדשים שאנחנו מזינים לרשת. אז בעצם אנחנו לוקחים את התמונה, משטחים אותה, מזינים לרשת, והתמונה הופכת להיות input layer, ואז יש לנו שתי hidden layers. איך אנחנו עושים את זה במולטי-קלאס? גם אותו סיפור, אנחנו משטחים את התמונה בהתחלה, ונותנים output layer של יותר מנוירון אחד, בעצם של כמה נוירונים ביחד. למשל במקרה הזה. אוקיי. שוב, אנחנו מריצים על ה-output layer שלנו איזושהי פונקציה שנקראת softmax, כדי לנסות להבין מה הכי הגיוני, ובעצם מה ההסתברות הכי גבוהה. MNIST זה איזשהו toy dataset שמאפשר לנו לאמן רשת, סתם toy network שלנו, על כתב יד, ובעצם לנסות בעצמנו לעשות פרדיקציה. כמו שאמרנו, אנחנו הופכים את זה לווקטור, ואת הוקטור הזה אנחנו עושים מה שנקרא forward passing, כלומר אנחנו מעבירים את כל הפיקסלים של התמונה ברשת עד שאנחנו מקבלים איזושהי תוצאה. אם התוצאה הזאת נכונה, מעולה. אם התוצאה הזאת לא נכונה, אנחנו עושים משהו שנקרא back propagation, וback propagation בעצם מעדכן לנו את המשקולות של הרשת כמו שראינו קודם. אפשר לראות שבאמת, לא יודע אם צריכים לראות את זה כאן, אבל העבודה הזאת של לעשות feature extraction לפי ה-layer, זה עבודה שמצליחה, שעובדת, ובעצם אם אנחנו מסתכלים על השכבה הראשונה, ומנסים להפוך את ה-activations שלה, כלומר, מתי כל נוירון יורה, אנחנו מנסים להפוך אותה בחזרה לתמונה, אז אנחנו רואים שבאמת הנוירון שמקבל 0, אז הוא יורה בצורה שנראית כמו 0, ו-1, אז הנוירונים יורים בצורה שנראית כמו 1, ו-2, אז הנוירונים יורים בצורה שנראית כמו 2, וזה מראה שהרשת באמת יודעת להוציא את הפיצ'רים האלה. אז בעצם אפשר להסתכל על רשת כזאת שמוציאה פיצ'רים, בתור שכבות שמפרקות את זה, נגיד השכבה הראשונה מפרקת את זה לדבר הכי בסיסי, שזה קווים ופיתולים, השכבה השנייה כבר יודעת לזהות עיגולים וקווים ארוכים, ובעצם מתחילים להיות נוירונים שהם יותר ויותר ייעודיים לפי מה שאנחנו מנסים להשיג. כשאנחנו מעבירים את זה ברשת, אנחנו מקבלים איזושהי תוצאה שהיא לא נכונה, אנחנו מחשבים את הקוסט, כמו שהראינו מקודם, מחשבים את הלוס, ובעצם
אנחנו עושים סוג של backpropagation. עכשיו, מילה על gradient descent, מה שאנחנו מנסים לעשות זה למזער את פונקציה, את הלוס שלנו, למזער את העלות. פונקציית העלות היא לא בהכרח כמורה או כאורה, אז אם אנחנו רוצים למצוא את המינימום שלה, אנחנו צריכים להתחיל בנקודה מסוימת של המשקלות, ואז לדעת, בעצם יש חישוב שאומר, לאן אנחנו צריכים להזיז את המשקלות כדי לרדת בעצם בעלות שלנו. זה מה שנקרא gradient descent, אנחנו לוקחים את הגרדיאנט לאיפה שאנחנו נמצאים, והולכים בכיוון ההפוך. זה נשמע שהטרנינג זה מאוד קשה, אבל זה עובד. זה הכל הכפלות מטריצות, וזה עובד. אגב, הגיפים כאן לקוחים מערוץ יוטיוב של בחור שנקרא 3 Blue 1 Brown, מאוד מומלץ על רשתות. אז בעצם אנחנו עושים forward passing, backward passing, forward passing, backward passing, ובעצם מחזקים קשרים, מחזקים משקולות בין נוירון אחד לשני, ככה, וככה אנחנו מלמדים את הרשת. אוקיי, גם כאן יש לנו בעצם סכנה של overfitting, מה קורה אם האירור שלנו בטרנינג יורד מאוד, מאוד נמוך, וזה נראה לנו טוב, אבל כשאנחנו בודקים את זה על דאטה חדש, האירור שלנו מאוד גבוה, זה אומר שהרשת שלנו בעצם רק למדה את הטרנינג, את הדאטה שלנו, והיא לא למדה לעשות ג'רנליזציה. אחד מהפתרונות זה לעשות מה שנקרא דרופאוט. דרופאוט זה אומר בעצם להרוג במרכאות נוירונים, כדי לחייב את הרשת שלנו להיות כמה שפחות חכמה, כדי לחייב אותה להשתמש בנוירונים אחרים, כדי בעצם לא לעשות לנו את האוברפיטינג הזה. אוקיי, CNN זה Convolutional Neural Network, זה בעצם דרך חדשה לגמרי להוציא פיצ'רים מתוך תמונות. אז בעצם במקום לעשות את הפלטנינג הזה שאמרנו, אנחנו בעצם נשתמש ב... למה בעצם לא לעשות הפלטנינג? כי תמונות הן לא סתם כתב יד בשחור לבן, לא תמיד. הרבה פעמים יש לנו שלושה ערוצים של RGB, גודל שהוא יחסית גדול, זה מה שהדאטה שנקרא סיפר 10, תמונות קטנות, אבל תמונות יכולות להיות, כאן יש לנו 3072 פיקסלים, כאן תמונות לוויין יכולות להיות ג'יגות, אז בעצם אנחנו צריכים לחשוב על פתרון קצת אחר. אנחנו רואים שאם אנחנו מנסים להריץ רשת נוירונים רגילה, פלט, על תמונות, האקיורסי שאנחנו מקבלים היא לא כל כך טובה. אפשר לראות כאן שלמשל, במקרים שהוא חזה שזה איירפליין, רק 50% באמת היו איירפליין, האחוזים של האקיורסי של המודל לא כל כך טובים. אז בעצם אנחנו רוצים להריץ את זה דרך מה שנקרא Convolutional Neural Network. למה אנחנו רוצים לעשות דבר כזה? כי בעצם כשאנחנו מסתכלים על תמונות, אנחנו יכולים להגיד שפיצ'רים דומים יימצאו במקומות שונים בתמונה. למשל, לכל הכלבים יש אוזניים, אבל לא כל האוזניים נמצאות באותו מקום. אז כן היינו רוצים משהו שידע לרוץ על התמונה ולזהות אוזן. עכשיו, אם אנחנו משטחים את התמונה לוקטור אחד, אנחנו מאבדים בעצם את המידע הלוקלי הזה. אז אנחנו משתמשים במשהו שנקרא פילטר קונבולוציה. פילטר קונבולוציה יודע, זה בעצם פילטר מאוד קטן, יחסית לגודל של התמונה, שיודע לרוץ על התמונה, לייצר ממנה איזשהו פיצ'ר, פיצ'ר אחד, ואותו אנחנו מאמנים. ובעצם אנחנו מריצים את זה על כל אחד מהשכבות בתמונה. אז למשל, כאן אנחנו רואים פילטר שיודע לזהות קווים הוריזונטליים, אז אנחנו רואים שבתמונה של החתול, אנחנו מעבירים את הפילטר הזה עליו, והוא יודע לזהות קווים אופקיים. כאן יש לנו גם סוג של edge detection, ובעצם אם אנחנו לוקחים את הפילטר הזה, ומריצים אותו על תמונה, אנחנו נקבל מפת פיצ'רים שמעניינת את הפילטר הזה ספציפית. אז ככה עובדת Convolutional Neural Network, פשוט במקום נוירונים יש לנו פילטרים שאותם אנחנו מאמנים. כאן אנחנו רואים רשת לדוגמה שנקראת VGG, שבעצם יש לנו כאן כמה פילטרים, שהפילטרים מקטינים יותר ויותר את התמונות, כי בעצם כשאנחנו מריצים כאן פילטר על התמונה, אנחנו מאבדים קצת מהמידע, זה תלוי ב... אפשר לעשות את החישוב, אבל זה תלוי בכמה... מה גודל הצעד שלנו על התמונה, ומה הפילטר הזה באמת עושה. אז בעצם לוקחים תמונה ומזקקים אותה כאן למהות שלה, שזה בעצם הדבר הזה, ואז ממנה אנחנו מסווגים ל-1000 classes. אוקיי, אז גם כאן אפשר לראות ששכבות שונות ברשת מסתכלות על פיצ'רים שונים, למשל השכבות הראשונות מסתכלות יותר על דברים שהם יותר, בוא נגיד, גסים, מאפיינים גסים של עיצוב או של הסטייל של התמונה, והשכבות יותר מאוחרות והן יותר מזוקקות, מאפיינים יותר מזוקקים. מדי פעם אנחנו מריצים משהו שנקרא פולינג, מקס פולינג או אברג' פולינג, כדי להקטין את הגודל של התמונות עוד יותר, בעצם מתוך הנחה שאנחנו יכולים לעשות מקסימום או אברג' על אזורים מאוד קטנים בתמונה, ולקבל תוצאה שהיא לא מאוד שונה, כמו כאן, לא מאוד שונה מהתמונה המקורית.
אוקיי, כאן אנחנו רואים למשל אקטיבציות של שלבים שונים ברשת הנוירונים, ואנחנו יכולים לראות שהרשת באמת, שנותנים לה זהות פנים, אז השכבה הראשונה מזהה קווים, השכבה השנייה יותר פאטרנים של חלקי פנים, והשכבה השלישית ממש פנים. בואו נראה איך זה עובד, אז באמת אמרנו שלנו את הפילטר הזה שאנחנו מאמנים, שבעצם הוא רץ על התמונה ומוציא איזשהו מידע, יש לנו פילטר נוסף, שאחרי זה פשוט, אחרי שהפילטר הראשון רץ, גם הפילטר השני רץ, ויודע לרוץ על התמונה ולהוציא משם מידע. אנחנו בסוף מעבירים את זה דרך הרליו שאמרנו, שמעביר רק את הדברים החיוביים קדימה, ואיזושהי שכבת מקס פולינג שמקטינה לנו את התמונה, מקטינה לנו את כמות הפרמטרים שאנחנו צריכים להריץ. ובסוף, בסוף, בסוף, אחרי שהכל נגמר, אנחנו יכולים להעביר את זה דרך איזשהו קלאסיפייר, שזאת רשת נוירונים, כמו שראינו בהתחלה, שיודעת בעצם להגיד האם התמונה הזאת היא A, B, C או D, וגם אותה אנחנו מאמנים. אז אנחנו יכולים לראות, אלה היו הביצועים של, של רשת שהיא רשת שטוחה על CIFAR, אלה הביצועים של רשת CNN על CIFAR, הרבה הרבה יותר טובים, כמו שאפשר לראות. אוקיי, גם כאן אפשר להסתכל באמת על אקטיבציות של פילטרים, ואנחנו יכולים לראות שבכל שכבה יש בעצם מה שנקרא רספטיב פילד שלה, שזה אומר, בגלל שאנחנו מקטינים את התמונה, אז כל שכבה, כמו שאנחנו הולכים יותר ויותר בשכבות, כל שכבה מסתכלת על חלק יותר גדול בתמונה המקורית. אוקיי, בואו נדבר קצת על איך אנחנו כותבים את זה בקוד. אוקיי, את הדברים האלה. אז יש היום הרבה פרמורקים לעבודה עם דיפ לרנינג. יש את PyTorch, שהוא סוג של סטנדרט בתעשייה, TensorFlow וKeras נושפים באורפו. Python היא השפה שאנחנו בדרך כלל משתמשים בה. אז אנחנו יכולים לראות שכתיבת קוד, מי שמכיר קצת Python, היא מאוד מאוד פשוטה, זה נגיד דוגמה בKeras. פה אני בעצם אומר, אני רוצה איזשהו מודל, שיהיו לי כאן שתי שכבות. האינפוט שלי יהיה בגודל 3, השכבה הזאת יהיה בגודל 10, ואני רוצה להוציא output layer של 3. אז זה מאוד פשוט, ככה אני מגדיר את המודל, אני עושה compile למודל ואומר, לפי איזה loss אני רוצה לעבוד, האם זה קלסיפיקציה, האם זה רגרסיה, האם זה פונקציית loss שלי, ואיזה optimizer, האופטימייזר בעצם אומרת, ברגע שהשגת איזושהי שגיאה, איזשהו loss, איך אתה רוצה לעדכן את המשקולות אחורה. זה גם, יש פה עולם מלוא של איך לעשות אופטימיזציה, ובסוף אני עושה fit ורץ על זה כמה אפוקים שאני רוצה. אז אם נסתכל על איך מודל נראה ברשת, אז זה בעצם ככה זה נראה. יש לנו שכבה הראשונה, שהיא בעצם 5, activation של האורליו, ואני מוסיף לה input של 3, והשכבת תוצאה, שהactivation שלה הוא softmax, כי יש לי כאן 2. ואם אני רוצה להכניס תמונה, אני יכול להוסיף פשוט שכבת flatten, שעושה בדיוק את מה שדיברנו עליו מקודם, לוקחת תמונה ומשטחת אותה. ככה זה נראה, flatten, dense ו-dense. כשאנחנו מריצים, אנחנו נריץ על GPUs, הרבה פעמים, במיוחד CNNים, כי זה יודע לרוץ במקביל. אם אנחנו רוצים להמש דרופאוט, זה גם מאוד פשוט בקרס, גם מאוד פשוט בפייטורט, פשוט מוסיפים שכבת דרופאוט איפה שאנחנו רוצים. ואם אנחנו רוצים להוסיף שכבות קונבולוציה, כמו שדיברנו, פילטרים של קונבולוציה, אז אנחנו פשוט מוסיפים שכבות ככה. conf2d, filter, כמו שאתם רואים, זה מאוד מאוד פשוט להיכנס לזה, זה מאוד מאוד פשוט להתחיל לכתוב קוד. בסוף הרשת שלנו נראית ככה. יש לנו שכבת קונבולוציה, יש לנו מקס פולינג, כמו שדיברנו, שבעצם מקטין את הממדים של התמונה, עוד שכבת קונבולוציה, עוד מקס פולינג, בסוף, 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 אנחנו מקבלים איזשהו תוצר, עושים לו flatten, ומוציאים בסוף שכבת dense של קלסיפיקציה בגודל 3. אז ממש אפשר לעשות, לראות את הרשת בעיניים לפי הקוד. אוקיי, בואו נדבר קצת על סגמנטציה, אז דיברנו עד עכשיו על דברים כמו classification של תמונות. סגמנטציה בעצם אומר איפה נמצא בתמונה מה שאני רוצה להגיע אליו. זה מה שאני מצפה שהרשת שלי תוציא בעצם לכל פיקסל, קלסיפיקציה של כל פיקסל, האם הוא שייך לזברה או לרקע. זה גם מתחלק לתתי תחומים, האם אני רוצה לעשות את טקסט לכל האובייקטים בתמונה או פר אינסטנס. אבל הרעיון הוא רעיון דומה. בעצם, אם אנחנו מתחילים לחשוב מה אנחנו רוצים מהרשת שלנו כאן, אז אנחנו רוצים שהיא גם תגיד לי מה יש בתמונה, אבל גם תגיד לי איפה הוא בתמונה. אז יש לי פה עבודה שהיא בעצם גם עבודת קלסיפיקציה, אבל גם עבודת רגרסיה, אני גם רוצה שהיא תוציא לי מספרים. אז כשעשות דבר כזה, אנחנו בעצם יכולים לעשות
לוס משותף. אני יכול לתת תמונה, להריץ איזושהי רשת שכבר אומנה בעבר, ולהגיד שאני רוצה לעשות קלסיפיקציה, שהיא תגיד לי מה יש בתמונה, יש לי לוס של הקלסיפיקציה הזאת, האם היא צדקה או לא, וגם שתוציא לי מספרים, רגרסיה, כמו שראינו בדוגמה הראשונה עם המונית, וגם לזה אני אתן לוס, גם לזה אני אגיד אם היא צדקה או לא. אני יכול לחבר את הלוס הזה, ואז לאמן אותה על בסיס לוס משותף של הדבר הזה. יש היום התקדמות ורשתות מאוד, מאוד מתקדמות לעשות דטקסיה של הדבר הזה, לחלק את התמונה לאזורים, קודם כל להבין איפה הדברים המעניינים בתמונה, ורק אחרי זה לעשות להם קלסיפיקציה. זה עולם המלואו. יש לנו כאן משהו של איילת ספירשטיין, שבעצם, כמו רואים, זה נקרא Pose Detection, שבעצם בהינתן תמונה או בהינתן וידאו, אני יכול להוציא מספרים שאומרים לי איפה המפרקים נמצאים, ואז אני יכול את המפרקים לחבר בוידאו, זה גם משהו שהוא יחסית מאוד פשוט להבין, או משהו כזה, לקחת איזשהו סרטון, ולדעת לא רק איפה המפרקים נמצאים, אלא גם באיזה זווית שחררתי את הכדור, זה גם משהו שהוא מאוד, מאוד נחמד לעשות. כאן אנחנו רואים סגמנטציות שהן טיפה יותר מורכבות, כמובן שכדי לעשות סגמנטציות כאלה, אנחנו צריכים דאטה לאימון שהוא הרבה יותר איכותי, אנחנו צריכים שמישהו יעבוד, ויחלק לי את התמונה לאזורים, יגיד לי, כאן יש כלב, ופיקסלים האלה יש בלון, וכהנה וכהנה. משהו נחמד שנקרא מסקר CNN, שבעצם בהינתן איפה האובייקט נמצא, אני יכול לשנות רק את הרקע שלו, יכול לשנות רק את הרקע שלו, ולהשאיר את האובייקט איך שאני רוצה. אני יכול לעשות דבר כזה, למשל, שזה גם מאוד נחמד, שזה מאוד פשוט, כן? כאילו אתה פשוט מריצים רשת שיודעת לעשות סגמנטציה, יודעת להגיד לי איפה נמצא הבלון, ואז רק אותו אני צובע. כאן אנחנו רואים את זה בזמן אמת, סליחה, זה לא בזמן אמת, אבל זה על סרטון, שבעצם יודע לעשות סגמנטציה באיכות מאוד מאוד טובה של רכבים ואנשים וטראפיק לייטס, ובעצם פשוט בגלל שסרטון מורכב מהרבה תמונות, זה אפשר להריץ את זה די במהירות, להריץ אותם פשוט אחד אחרי השנייה, ואז לעשות סגמנטציה כזאת, וסרטון ממש מעניין, הוא ממשיך די הרבה זמן, אבל אתם רואים, בכל תנאי התאורה, ידע לעשות סגמנטציה כמו שצריך. אוקיי, מעבר לסגמנטציה, בואו נדבר שנייה על איך אנחנו מזהים, עכשיו דיברנו על איך אנחנו מזהים משהו שהוא סטטי, חוץ מסרטון. אבל אם אנחנו רוצים לזהות משהו שהוא חוזר על עצמו, רצפים, אנחנו יכולים לקחת את ה-Neural Network שלנו, ולעשות מה שנקרא Recurrent Neural Network. במקום לתת לה לזהות משהו אחד, אנחנו יכולים בעצם להריץ אותה אחרי עצמה, שוב ושוב ושוב ושוב, למשל תחשבו על טקסט. אני יכול להריץ מילה אחרי מילה אחרי מילה אחרי מילה, על אותו Neural Network, לתת ל-Neural Network בעצם להזין את עצמה, גם בדאטה וגם בתובנות שלה מהדאטה הקודם, ככה אני משיג מין סוג של זיכרון, ככה אני משיג מין סוג של התחשבות בזמן, בכמה זמן זה, סליחה, בממד הזמן. יש דברים מאוד יפים שאפשר לעשות עם sequencing, עם sequence analysis, אפשר לקחת דיבור ולהפוך אותו לטקסט, אפשר לקחת וידאו שהוא sequence ולהוציא ממנו פשוט מילה אחת של מה קורה שם. גונג היו יודעים לקחת שיחת טלפון ולהוציא ממנה את האזורים ומי דיבר בכל חלק של השיחה ומה אמרו ועל מה זה היה, שזה משהו מאוד נחמד. אז כשמדברים על sequence analysis, אז יש לנו את ה-one-to-one, שזה קלסיפיקציה, כמו שדיברנו, one-to-many, שלמשל יש לי תמונה אחת, אבל אני רוצה להוציא ממנה sequence של מילים, כמו למשל בתיאורי תמונה, many-to-one, שזה, יש לי איזשהו משפט, אני רוצה להוציא ממנו sentiment, או אני רוצה להוציא ממנו תמונה, אני רוצה מהמשפט הזה להפוך לתמונה, many-to-many, שזה תרגום כמו שאנחנו מכירים, או many-to-many כזה, שזה פשוט תרגום סימולטני של וידאו. זה משהו ש... מודל של, שנקרא GPT-2, מודל טקסט, שבעצם יודע לייצר טקסט, בהינתן איזושהי התחלה, הוא יודע לייצר את הטקסט הבא, זה בעצם פרדיקציה על פרדיקציה על פרדיקציה, כמו שאתם יכולים לראות, הטקסט נראה יחסית סביר, שימנו אותו המון, הוא יודע גם לייצר משהו שנראה כמו מאמר מתמטי, זה כלום, זה די רביש מה שכתוב כאן, אבל זה נראה כמו משהו אמיתי, כי ימנו אותו על המון מאמרים מתמטיים, הוא למד את החוקיות בהם. וממש לא מזמן יצא GPT-3, שעם GPT-2 אנחנו רואים שמספר הפרמטרים שלו היה איפשהו פה, אני חושב ש-17 ביליון פרמטרים, GPT-3 כבר ב-170 ביליון פרמטרים, זה מודל מאוד מאוד עוצמתי לטקסט. גם אצלנו יש מה שנקרא חיימקה, משהו חמוד של AI21 Labs, שבעצם נותנים לו שלושה בולטים, שלושה בולט פוינטס,
והוא מהם יודע לייצר טקסט שלם. זה משהו שהופך להיות יותר ויותר משכנע, עד כדי כך שלא מזמן MSN הודיעו ש-MSN מפטרים חלק מהעיתונאים שלהם לטובת AI. כלומר, חלק מהכתבות שיהיו באתר MSN יהיו מיוצרות על ידי AI. כאן אפשר לראות איזושהי דוגמה של We have to look at whether it works for the UK or גם בזמן אמת, בסיקוונסר של תמונות של של שפתיים אפשר לייצר טקסט, שזה גם משהו שהוא מאוד מאוד מרשים לעשות. אוקיי, בואו נדבר קצת על architectures. אז יש תחרות שנקראת ImageNet, שזאת בעצם תחרות של סיווג תמונות, תחרות מאוד גדולה, קיימת כבר כמה שנים. אתם רואים שמ-2010 הטעות בה הייתה 28-26%, ובעצם מ-2012 עם רשת שנקראת AlexNet, שזה בעצם הפעם הראשונה שעשו דיפ בתחרות, הטעות ירדה ל-16%, וממש לאחרונה היא ירדה אפילו מתחת לטעות הסיווג האנושית. וזה רק עד 2017 פה, אבל זה הגיע, זה ירד אפילו יותר. ובעצם הארכיטקטורות של הרשתות שהם משתמשים בתחרות הזאת היא מאוד משתנה. יש לנו את ה-VGG שראינו כבר מקודם, שיודעת לקחת תמונה ובעצם לדלל אותה, למצות אותה לפרמטרים העיקריים. יש לנו את GoogleNet, שבעצם יש לה כאן בלוקים שחוזרים על עצמם, ויודעים להוציא גם אוטפוטים באמצע. יש לנו את ResNet, שיודעת להעביר, בעצם לקפוץ על חלקים במודל, ולהעביר אוטפוט של שכבה מסוימת כאינפוט של שכבה אחרת. והארכיטקטורות האלה הופכות להיות יותר ויותר מסובכות, יותר ויותר מלאות פרמטרים שצריך לאמן, ויותר זמן שלוקח לאמן אותם. אז בשביל זה ברוב הפרמורקים, בפייטורץ' וקרס, יש לנו אפשרות פשוט להשתמש בארכיטקטורות כאלה, בפרי-טריינד נטוורקס. אני יכול לקחת את ResNet או את VGG16, כבר עם המשקולות מאומנות, אני לא צריך לאמן, ואני רק עושה פרדיקט על התמונה שאני רוצה. למשל, VGG מריץ אותה על תמונה כזאת, שמן הסתם היא לא אומנה עליה, אבל היא יודעת לזהות ב-96%, שזה שיפרק. זה מה שהיא אמורה לעשות. אבל מה אם התמונה, מה אם סוג הקלסיפיקציה שאני רוצה לעשות בכלל לא קשור לאתגרים שהיא אומנה עליהם? אז מה שאני יכול לעשות, מסתבר, זה להוריד את החלק האחרון של VGGNet, שזה בעצם הקלאסיפייר שלה. הקלאסיפייר אומר איזה מבין 1,000 הקטגוריות שהיא מכירה התמונה הזאת שייכת. אני מוריד את החלק הזה, ואני משתמש רק בחלק של ה-feature extraction. זה מאוד קל לעשות בקרס, פשוט עושים include top false, ואז אני בעצם חותך את הקלאסיפייר, משאיר את הרשת הזאת כמו שצריך, מאמן על זה קלאסיפייר משלי. אני מאמן רק את השכבה האחרונה, רק את השכבה שיודעת לעשות סיווג. למשל, יש לי איזשהו טיל, ואני מאמן רק שכבה שיודעת לעשות סיווג להאם זה F-16, סאטורן, בואינג, פלקון. עכשיו, VGGNet לא יודעת להגיד לי את הדברים האלה, אבל היא כן מאוד טובה בלהוציא פיצ'רים מהתמונה, שאני כבן אדם לא יודע להוציא, שיודעים להגיד לי את הדברים. וכאן אנחנו נכנסים בעצם לעולם של ייצוגים חבויים או ייצוגים לטנטים. מסתבר שאם אני לוקח רשת, ואני עושה לה מה שנקרא בטלנק כאן, ואני אומר לה, יש לך תמונה, תנסי לייצר את אותה תמונה, הרשת מייצרת באמצע איזשהו ייצוג מאוד יעיל של התמונה הזאת. ואני יכול להשתמש בייצוג הזה, למשל אם אני לוקח תמונה ומנסה לייצר אותו דבר, יש לי כאן ייצוג שאני יכול להשתמש בעצם כדי, למשל, למפות את כל המספרים על מרחב דו-ממדי, שזה מאוד נחמד. הרשת לקחה את המספרים, ניסתה לייצר את המספרים האלה מחדש, ומה שקיבלנו באמצע, ב-hidden layer שלה, זה בעצם מיפוי דו-ממדי של המספרים, איזשהו מיפוי שנקרא embedding. אפשר לעשות את זה גם לטקסט, בעצם אפשר לקחת רצפים של טקסט, לבקש מהרשת לנחש את המילה שבאמצע, לפי מה שאנחנו יודעים שאמור להיות, אבל לא להשתמש בניחושים האלה כי זה לא מעניין, אלא רק להשתמש במה שהרשת בנתה כתוצר לוואי, כייצוג של היחסים בין המילים. ובעצם כשאני עושה דבר כזה, נקרא טקסט אמבדינג, אני יכול לראות למשל שהמילה צ'יינה ובייג'ינג, כשאני מטיל אותם על המרחב של הייצוג החבוי, הם באותו מרחק כמו פולנד ווורשו וספיין ומדריד. עכשיו, הרשת לא יודעת מה זה מדינות וערי בירה, אבל היא כן למדה מהקשרים בטקסט להטיל את המדינות לאזור הזה ואת ערי הבירה לאזור הזה ולשמור על המרחק ביניהם. ואז אני יכול לעשות ממש מתמטיקה של, מתמטיקה של, של, של מילים. אני יכול להגיד שבראדר וסיסטר, או קינג וקווין, רחוקים אחד שני כמו מן ווומן, אז אני יכול להגיד שקווין פחות קינג ועוד וומן, ועוד מן, יהיה לי שווה קינג. אני יכול ממש לעשות אריתמטיקה כזאת. כאן אפשר לראות נגיד את האמבדינג
שנתנו לרשת לרוץ על מלחמה ושלום, אז מן הסתם יש כאן, זאת, זה לא מילים של מלחמה ושלום, אבל אפשר לראות שיש כאן תמונת אמבדינג מאוד יפה. גם כשעושים תרגום, אז אנחנו יכולים לראות שמילים דומות בשפות שונות נמצאות בערך באותו מיקום במרחב החבוי, במרחב הלטנטי. זה בעצם מה שנקרא Unsupervised, Unsupervised Learning, שאנחנו נותנים לרשת ללמוד משהו בלי להגיד למה אנחנו רוצים ללמוד. ואז אני יכול לעשות בעצם באמת פעולות גם על תמונות. אני יכול לקחת איזושהי תמונה של הטאג' מהל, לעשות פחות יום ועוד לילה, ואז לקבל תמונות של לא בדיוק הטאג' מהל, אבל של דברים שדומים לטאג' מהל בלילה. לקחת תמונה, לעשות פחות בלו ועוד ילו, ולקבל תמונה של מכוניות. ואז בעצם נפתח לנו עולם שלם של סטייל טרנספר, כי בעצם אם הרשת שלנו מאוד טובה, לא רק בזיהוי, אלא גם בלהוציא דברים מעניינים מתמונות, אז אני יכול לקחת תמונה, להוציא ממנה רק את התוכן, לקחת תמונה אחרת, להוציא ממנה רק את הסטייל, ובעצם לעשות סטייל טרנספר. בעצם אני יכול להגיד לרשת, תקחי את התוכן של התמונה הזאת, את הסטייל של התמונה הזאת, ותייצרי תמונה כזאת. יש לנו דרך לייצר את התמונה הזאת. ובעצם אם אני לוקח, נגיד, אנקודר שיודע לרוץ על, כאילו רשת שיודעת לרוץ על פנים מסוג מסוים, ורשת יודעת לרוץ על פנים מסוג אחר, ומחבר את האנקודר של הרשת הראשונה לדיקודר של הרשת השנייה, אני יכול לייצר משהו שונה לגמרי, אני יכול לייצר כאילו פנים שלא באמת קיימות במציאות. עכשיו, זו דוגמה. I'm Jim Meskimen, and I wrote a poem about what it feels like to... I'm Jim Meskimen, and I wrote a poem about what it feels like to be an impressionist. Is anything more sad and lame, contemptible, beneath disdain, in short, provoking of disgust, than being an impressionist? A third-rate, even fourth-rate skill. The definition of cheap thrill. Like watching farm equipment rust is watching an impressionist. אז זו נגיד דוגמה מאוד מאוד מרשימה, לקחת סיקוונס של בן אדם שהוא לא אחד מהשחקנים האלה, אבל כן להלביש את הפנים, רשת שאומנה על פנים של, של אחד מהשחקנים, ואז בעצם אנחנו יכולים לייצר את הבאות הפנים של, של האימפרשניסט הזה עם הפנים של השחקן שאנחנו רוצים לחכות. זה פותח אותנו לעולם שלם שנקרא Generative Networks, שזה בעצם רשתות שאנחנו לא מבקשים מהם להבין משהו, אלא לייצר משהו חדש, למשל רשת שמקבלת טקסט ומייצרת תמונה שמתאימה לטקסט, שזה מדהים, או רשת שמקבלת תמונה ויודעת לייצר קפשנים של התמונה הזאת. כאן אפשר לראות את זה למשל ב-real time, מישהו שהולך ברחוב וידע לייצר קפשנים ממש על כל פריים בעצם בסרטון, שזה די נחמד. יש לנו עוד קונספט שנקרא Generative Adversarial Network, שזה אומר בוא ניקח שתי רשתות, ניתן לאחת מהן לנסות לייצר תמונות שלא קיימות, ניתן לשנייה לנסות להבין האם התמונות האלה קיימות או לא, ובעצם מהמלחמה, מהקרב הזה ביניהם, אנחנו נוכל לאמן את הרשת הראשונה לייצר תמונות כמה שיותר ריאליסטיות. וכאן זה בעצם פותח את הדלת, כאן יש נגיד תיאור של מה שנקרא Generator ו-Discriminator, לא נתעכב עליו עכשיו, אבל זה פותח את הדלת לכל העולם הזה של Deep Fakes. זה למשל לקוח מהאתר This Person Does Not Exist, וזה בעצם מה שקורה כשאתה מאמן רשת ג'נרייטור מול רשת אחרת, שיודעת להגיד אם הפנים האלה מציאותיות או לא. הרשת הראשונה הופך להיות כל כך טובה בלחכות פנים מציאותיות, כי היא צריכה לעבוד על הרשת השנייה, שבעצם יכולה לחכות פנים מכל דבר. אתה מכניס לה איזשהו וקטור של רעש, ויוצא מזה פנים. או למשל, מה שאנחנו רואים כאן בדוגמה הזאת, רשת שיודעת לקחת סרטוטים כאלה, ולייצר להם תמונות ריאליסטיות, ממש, שמתאימות לאזורים האלה בסרטוט. סטייל גן של NVIDIA, גם משהו די מדהים, יודעת לקחת בעצם, דומה למה שראינו מקודם, לקחת תמונה, ולקחת תמונת מטרה, ולהתאים את התמונה הזאת לתמונת המטרה. האנשים האלה לא באמת קיימים, אבל תשימו לב שבכל טור הם מקבלים בערך את אותם פיצ'רים. כלומר, כאן היא מייצרת מישהי טיפה יותר שחומה, וגם כאן, אבל הן לראות בערך אותו דבר. בעצם זה רשת שיודעת להפריד את הסטייל, ובסטייל אנחנו אומרים שיער, צבע עור, צבע עיניים, יודעת להפריד את הסטייל מפיצ'רים אחרים, ובעצם נותנת לשחק עם הפיצ'רים, ממש עם ידיות אפשר לשחק עם הפיצ'רים ולהשפיע על זה. דלג על הסרטון. הרשת הזאת גם יכולה לעזור לזהות פייקס, כי בעצם אם אני נותן לה תמונה, והיא מצליחה להשיג בדיוק את התמונה הזאת שנתתי לה, אז זה כנראה generated, אז התמונה הזאת כנראה היא fake, אבל אם נותן התמונה והיא לא מצליחה לייצר את התמונה הזאת במדויק, אז התמונה שנתתי לה כנראה אמיתית.
מקווה שזה ברור, כי אם אני נותן לתמונה ואם צריכה לייצר בדיוק את התמונה הזאת, זה אומר שהתמונה הזאת יוצרה בצורה שהיא פייק, כנראה. וכמובן אפשר לחבר את זה לממש סרטון. כאן אנחנו רואים, יש לנו את הסורס, את הרקדן הזה, ומישהי שלא יודעת לרקוד, אבל הרשת יודעת להציג אותה כאילו היא רוקדת. היא בעצם עושה pose detection, ואז מלבישה את הפוז הזה על האדם שכאילו רוקד. זה גם די נחמד. כאן אפשר לראות למשל שחקן שגם מלבישים את הפנים של ניקולס קייג' עליו, כאן זה וידאו מאוד מאוד מוכר של אובמה, שאומר דברים די חרפים על טראמפ. Not in a public address, but like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources. והסרטון זה בעצם שלא מחכה, בעצם הרשת יודעת לחכות את הבעות הפנים ואת המחוות ולהלביש אותם הסרטון של ברק. אז אני מקווה שעכשיו זה טיפה יותר ברור איך לעשות משהו כמו שראינו בהתחלה. למשל, הסרטון הזה זה מאוד פשוט, נכון? אנחנו פשוט מחלקים אותו לפריימים ומריצים אותו דרך רשת שיודעת לעשות רגרסיה ולייצר את הבאונדינג בוקס, ופשוט לחשב את המרחקים, זה מאוד, מאוד קל לעשות. דיברנו על Neural Networks, על CNNים, קצת על משחקים במרחב הסמוי, במרחב החבוי, Text to Speech, גנים ו-RNNים, ממש על קצה הקרחון, אבל זה באמת קצה הקרחון, יש כל כך הרבה עוד מה ללמוד, זה הרבה פעמים אנשים שכזה לומדים את זה תוך שבוע, שבועיים, חודש, בטוחים שיכולים לקחת מאמר, לכתוב קוד ולשחזר את לשחזר את התוצאות של המאמר, אז הרבה פעמים זה אולי ככה, לרוב מי שכותב מאמר, במיוחד מאמר מאוד מורכב, חוסך כמה דברים, חוסך כמה אופטימיזציות, ויש תחומים הרבה יותר עמוקים שלא נגענו, לא דיברנו עליהם בכלל כאן, כמו למשל איך לעשות אופטימיזיישן, אופטימיזציות של הרשת שלנו, כדי שיוכלו לרוץ בזמן סביר, שיוכלו לרוץ בהצלחה. לא נגענו בכלל באדברסריאל נטוורק, שזה מה קורה אם אני לוקח, בגלל שהרשתות שלנו הן לא אנושיות, לוקח תמונה, מוסיף לה קצת רעש שלא, שהוא לא גלוי לעין האנושית, אבל הרשת פתאום מסווגת אותה במשהו אחר, בצורה אחרת, כי נגעתי בדיוק בנוירונים שיודעים לסווג את זה כ-Airliner. או בכלל בתחום שלם שנקרא AutoML, שזה בעצם איך אני, במקום לבנות את הרשת שלי בעצמי, אני נותן לרשת אחרת לבנות לי את הרשת, את הארכיטקטורה. תחום של Reinforcement Learning, שהוא גם מאוד, מאוד מרתק, שזה בעצם איך אני מלמד רשת לעשות משהו, איך אני מלמד מודל לעשות משהו, רק על ידי חיזוקים, רק על ידי rewards, ולא על ידי דאטה. ויש עוד המון מה ללמוד, יש עוד המון מה לדעת. התחום הזה הוא באמת תחום עצום ומרתק ומאוד מאוד קל להיכנס אליו. יש לי כמה נוטבוקס שהכנתי שאני אשתף אותם אחרי זה בצ'אט, שאתם תראו כמה קל להיכנס. וזהו, הכל לגביי. תודה רבה. קודם כל, ליה, תודה רבה. הייתה לך באמת הרצאה מרתקת ואתה מסביר מצוין, אז תודה. יש כמה שאלות ב-Q&A, אז נשמח אם תוכל להתייחס ולענות. תוכל להגיד או בלייב או להקליד לכל אחד באופן אישי, מה שנוח לך יותר. אוקיי, אז אני רואה שיש כמה שאלות ב-Q&A. שאלה ראשונה, האם הטכנולוגיה הזאת מקדמת את העולם או לא מקדמת את העולם? אז זה הכל תלוי בשימוש, פשוט. גם הדיפ פייקס האלה שראינו, אז אפשר להשתמש בהם כדי לייצר משהו ולעבוד על אחרים, אפשר להשתמש בהם כמדיה סינתטית, וכמו שראיתם, לייצר קבצי קול לעיוורים שלא יכולים לראות, אז אפשר ממצלמה לייצר קובץ קול שבעצם אומר מה הדבר הזה שהעיוור מסתכל עליו. כל העניין הזה של מדיה סינתטית יכול לעזור ויכול לא לעזור. הייתה כאן עוד שאלה של יש איזושהי טביעת אצבע לדעת האם הדבר נעשה על ידי אדם או בינה מלאכותית, ושזה אני שנייה שמיע. אתם שומעים? מה שאתם שומעים כאן זה שיר של פרנק סינטרה שנוצר על ידי AI. האמת שלא שומעים. אוקיי. אני רוצה שנייה לעשות את זה. Some
your bathrobe and meet me by the door. Oh, זה היה שיר, שיר של פרנק סינטרה שנוצר על ידי AI, שהוא נשמע מאוד דומה לפרנק סינטרה, רק שאפשר מאוד, אפשר להבחין מאוד בקלות שזה לא הוא. גם, גם בייצור טקסט, אז זה מאוד מאוד מתקרב, אבל זה כמעט עדיין לא שם בדיוק. אני מניח שזה יהפוך ככל שהחומרה תשתפר, ככל שהאלגוריתמים ישתפרו, זה יהפוך להיות הרבה יותר קרוב למציאות. וכמו שראינו, אפשר גם להשתמש באלגוריתמים האלה כדי לזהות מה פייק ומה מה לא. הייתה כאן עוד שאלה של שימושי דחיסה פריסה. אני מקווה שהבנתי את השאלה, אבל בגדול, כמו שראינו, באמת רשת יודעת, יש רשתות שיודעות לקחת את הדאטה שלהם, ולהוציא מהדאטה את הפיצ'רים, בעצם לזקק אותו לפיצ'רים הכי חשובים, או לייצוג הכי חשוב של הדאטה, ואפשר להשתמש בזה באמת, באמת משתמשים בזה כדי לעשות סוג של דחיסה של המידע, אם אתה רוצה להעביר אותו לרשת אחרת. למשל, בסטייל גן שראינו במצגת, קודם כל מעבירים את הכל דרך רשת שנקראת, דרך רשת VGG, מעבירים את התמונה דרך רשת VGG כדי להוציא ממנה את הפיצ'רים, ורק אותם מעבירים לגן. שאלה האחרונה, האם אין חשש שבינה מלאכותית יגבר על המוח האנושי, זה יהווה סיכון לאנושות. זו שאלה לפילוסופים, הייתי אומר, אבל ככל שנכנסים יותר ויותר לתחום, מבינים שהתחום עדיין לא שם. אנחנו לא באמת מדברים כאן על אינטליגנציה. זה מאוד מאוד ברור גם בדוגמה שראינו עם האדברסריה, עם המתקפה של החזיר שסווג בתור איירליינר, הרשת בסוף מנסה לעשות קירוב לאיזושהי פונקציה. ובסוף הנוירונים האלה לומדים את המשקולות שלהם, אבל זה הכל. ואין פה באמת הבנה של מה שהרשת מדברת עליו, ומאוד מאוד קל להזיז אותה, מאוד קל להסיט אותה. יש דוגמאות מאוד יפות של כמה מדבקות קטנות שאתה מדביק על שלטים, שלטים של מהירות, על תמרורים, וכבר מכוניות אוטונומיות לא יודעות לזהות אם המהירות היא 80 קמ"ש או 20 קמ"ש. אז אנחנו ממש עדיין לא שם. האם יש מערכת הגנה נגד בינה מלאכותית? גם שאלה שיש כאן, אז שוב, אני יודע שיש הרבה אנשים שמתריעים נגד הסכנות של בינה מלאכותית. כרגע הסכנות הן אצלנו, כרגע הסכנות הן אנושיות, הן לא בבינה מלאכותית. אוקיי, בוא נראה אם יש משהו בצ'אט. אוקיי. תודה רבה. תודה רבה לך. עכשיו הדובר הבא שלנו הוא קוסטיה קילימניק מחברת ינדקס, בעצם מנהלת בית ספר מדע נתונים וואי דאטה. בבקשה, הבמה שלך. תודה, ניק. כן, רואים את המסך שלי? כן, רואים מצוין. אז תודה ליאת, אתה היה אחלה טוק. אני בעצם אמשיך ואני אתעמק בנושאים יותר כלליים של מה זה בכלל דאטה סיינס, ונסה לעשות קצת סדר במונחים, וגם אתייחס לתפקידים השונים בתחום הזה של דאטה סיינס, כי התחום הזה הוא די צעיר, וכמו בכל תחום צעיר יש הרבה בלבול בין כל מיני תפקידים, אבל אנחנו רואים איזושהי התייצבות בשנים האחרונות. ועל סמך ניסיון שלי, אנחנו גם נדבר על המסלולים השונים, מי שרוצה להצטרף לתחום הזה, בין אם מישהו שרוצה ממש לעבוד כדאטה סיינטיסט, ובין אם להשתמש בכלים האלה בעבודה הנוכחית. אז אם אנחנו כבר מדברים על מסלולים, אז אני אתחיל ממסלול שלי לדאטה סיינס, אז קוראים לי קוסטיה קילימניק. היום אני בעצם מנהל תוכנית הכשרה של דאטה סיינס בחברת ינדקס, שנקראת Y Data, אבל אני התחלתי כמהנדס חשמל, עשיתי תואר ראשון באוניברסיטת תל אביב, הייתי אז עתודאי, ואז המשכתי לצבא, התעסקתי בחומרה, בערף, בלוחמה אלקטרונית, בחיל אוויר. כשהשתחררתי, הבנתי שתחום התוכנה מושך אותי יותר מתחום החומרה, ואז הצטרפתי לחברת אורקל. בעצם אז חזרתי לאיזשהו סטארט-אפ שעבדתי בו כסטודנט, שבזמן שהייתי בצבא אורקל רכשו את הסטארט-אפ הזה. והתפקיד שלי היה נקרא מהנדס תוכנה, אבל בפועל התעסקתי בפרדיקטיב אנליטיקס. אז עוד לא היה מושג דאטה סיינס, זה בדיוק רק התחילו להטמיע את
המושגים האלה, והתחילה כל המהפכה הזאת של הדיפ לורנינג. אני מדבר על שנים 2009-2010, והתחום היה נקרא Predictive Analytics, אני הייתי בצוות של מנוע סטטיסטי, בפועל התעסקנו בליישם אלגוריתמים סטטיסטיים, ותוך כדי שנים האלה באורקל, אני התחלתי להיכנס לתחום הזה של Machine Learning ו-Data Analysis, התחלתי להתעניין, עשיתי קורסים אונליין, בדיוק פלטפורמה כמו קורסרה, שאנחנו עוד מעט נתייחס אליה גם, היא התחילה להיות מאוד פופולרית, היה שם קורס Machine Learning, שהוא אולי חלק מכם מכירים, של אנדרו אנג, שכמעט כל אחד שנכנס באותם שנים לתחום היה עובר דרך הקורס הזה, אבל אז הרגשתי שאונליין קורסים זה נחמד וזה טוב, אבל זה לא מספיק, צריך איזשהו סטרקצ'ר פה, צריך למישהו שהוא עובד משרה מלאה ועם משפחה והכל, מאוד קשה לבנות מסלול לבד, של לימודים לבד אונליין, גם באותם שנים עוד לא היה מגוון כזה גדול של הקורסים והכשרות, ואז חיפשתי איזשהו תואר אקדמי והלכתי לבן גוריון לעשות תואר שני בדאטה סיינס, בבן גוריון זה במחלקה של המשרד מערכות מידע. זה היה תוך כדי עבודה באורקל, ואחרי שעוד קצת המשכתי באורקל, הייתה לי הזדמנות להצטרף ליאנדקס, ובעצם לבנות את ההכשרה של דאטה סיינס מ-0. ועל בסיס הניסיון הזה אני אדבר עכשיו. אז מה זה בכלל דאטה סיינס? אז לאט קצת כבר התייחס בחלק של המשין לורנינג ודיפ לורנינג, אבל דאטה סיינס זה שהוא מושג יותר כללי, חלק יגידו שזה אומנות, חלק יגידו שזה מדע, אבל בסופו של דבר, זה בעצם מדע להוציא תובנות מהדאטה, ואחר כך להשתמש בתובנות האלה בשביל ליצור ערך. זה יכול להיות ערך לביזנס, זה יכול להיות ערך במחקר אקדמי, ואם אנחנו מנסים לחלק את זה לשלבים השונים, אז זה מתחיל מלשאול שאלות נכונות. אז אם זה בביזנס, מה בעצם, איזה בעיה אנחנו רוצים לפתור, או מה אנחנו רוצים לבדוק, אם זה מחקר אקדמי, אז באיזה כיוון אנחנו, גם איזה בעיה יש לנו במחקרית, והאם אפשר לפתור אותה על ידי נתונים שיש לנו, ואז מתחיל התהליך של אסיפת נתונים מכל מיני מקורות, הדאטה יכול להיות מאוד מגוון בצורות שונות. אז מגיע חלק של המידול, הרבה חושבים שהחלק הזה של המידול הוא חלק גדול בדאטה סיינס, אבל בפועל כשמתעסקים בזה רואים שזה חלק יחסית קטן, משהו כמו 15-20% מהזמן של דאטה סיינטיסט. החלקים שדווקא לפני מידול ואחרי מידול הם לוקחים יותר זמן. אחרי שיש לנו כבר מודל ויש לנו תוצאות של המודל, צריך להפוך את המודל הזה לפתרונות, שזה בדרך כלל אם אנחנו מדברים על התעשייה, צריך לעשות deployment של המודל לפרודקשן, וזה סקיל שהוא סקיל נפרד, בדרך כלל Data Engineers מתעסקים בזה, Machine Learning Engineers, ואחר כך כשיש לנו כבר מודל בפרודקשן והכל רץ, יש גם משימה לתקשר את התוצאות האלה, מה שהשגנו פה, לדרגים שונים בחברה, ובעצם להמשיך ולהבין מה הלאה. עכשיו, מכת טרמינולוגיה, בטח שמעתם הרבה מושגים כמו שמופיעים פה במסך, אז אם אנחנו ננסה לבנות פה איזושהי כרונולוגיה של הדברים, אז בשנות ה-70, 80, 90, קראו לזה Data Analytics ו-Data Mining, היום כמעט לא משתמשים במושג למשל כמו Data Mining, אבל בפועל הדברים לא השתנו בהרבה. השתנה קצת הפוקוס, למשל הפוקוס עכשיו הוא על דיפ לורנינג, על הדברים שאפשר לפתור עם הרשתות נוירונים,
אבל מבחינת סוג הבעיות זה אותן בעיות, וזה אותה עשייה, מבחינת אנשים שמתעסקים בזה. יש את ה-Data Engineering, שזה יותר החלק של לקחת כל ה-Big Data, כל הנתונים שכבר לא נכנסים ללפטופ הבודד שלנו, אלא מפוזרים בענן, בהרבה מכונות, ולהביא את זה, להניע את זה ממקום למקום, לעשות deployment של המודלים, זה בעצם התפקיד של Data Engineering. יש את המושג של Artificial Intelligence ו-Machine Learning, שאני אתייחס אליהם בנפרד, אז Machine Learning, ליאת כבר דיבר על זה, אבל אני רק אפגיש את זה שוב, שבעצם האינפוט לקופסה הזאת של Machine Learning זה Data. להבדיל מהאלגוריתמים הקלאסיים, שבעצם המתכנת בא ונותן אלגורית קבוע, פקודות קבועות, ובסוף התוצאה היא אותו דבר לפי הפקודות האלה. פה אנחנו מדברים על דאטה, ואם אנחנו נשנה משהו בדאטה, גם האוטפוט שלנו ישתנה. התוצאה של הקופסה הזאת זה בעצם אלגוריתם של Machine Learning, והמטרה שלו זה לעשות אופטימיזציה למטריקה מסוימת. אם אנחנו נחליט שהמטריקה שלנו זה accuracy, למשל אם אנחנו עושים קלסיפיקציה בין חתולים לכלבים, וחשוב לנו שאנחנו נהיה צודקים בכמה שיותר מקרים, שאנחנו מחליטים אם זה חתול או כלב. אז האלגוריתם של Machine Learning בעצם עושה אופטימיזציה למטריקה הזאת בשביל להשיג את ה-accuracy הכי טוב. אנחנו יכולים לשנות את המטריקה, וגם האלגוריתם משתנה בהתאם. למעט זה, ב-Artificial Intelligence אנחנו מדברים על אולם יותר רחב, ש-Machine Learning זה פשוט חלק מהעולם של Artificial Intelligence, וזה בעצם אנחנו מדברים על מערכות, על מערכות שמנסות לחכות את הבינה האנושית והתהליך של קבלת החלטות. אז הכי קל לחשוב על בינה מלאכותית, למשל כשאנחנו בונים את הרובוטים, כן? אז בתוך הרובוטים יש המון Machine Learning, אבל יש הרבה מעבר לכך. יש את ה-Human Computer Interaction של רובוט עם הסביבה, יש את כל המכניקה של של רובוטיקה, של בניית רובוט. כל זה נכנס לעולם הזה של הבינה מלאכותית. מבחינת התפקיד, סוגים שונים של Data Scientist, אז פה אתם רואים איזשהו סקרינשוט של לוח משרות בארצות הברית, וזה מאוד מבלבל. תסתכלו על כמה הטייטלים פה, שהרגשה היא שפשוט בצורה רנדומלית לקחו והשתמשו בכמה מסוגים, כמו Data Science, Engineer, Architect וכך הלאה, והרכיבו מזה כל מיני קומבינציות שונות. בשנים האחרונות רואים שהתחום כן מתחיל להתייצב, נגיד בארץ כבר לא תראו כל המגוון הזה של הטייטלים, אז כן יהיה איזשהו שלושה, ארבעה טייטלים הכי נפוצים. אם אנחנו מנסים לעשות איזושהי קלסיפיקציה של התפקידים שונים של Data Science, אז יש שלושה מרכיבים. עכשיו, בכל תפקיד ובכל חברה שתבדקו מה Data Scientist עושה, אפשר להגיד שהוא X אחוז אנליסט, Y אחוז אינג'יניר ו-Z אחוז ריסורצ'ר, וזה יכול להיות משתנה בין חברה לחברה. המרכיב של אנליסט בעצם זה כישורים של אנליזה והבנה של הדומיין ושל הדאטה, ויכולת לספר סיפור עם הנתונים, וכולל גם ויזואליזציה טובה של הנתונים. החלק של אינג'יניר, זה בעצם בן אדם שמבין את האלגוריתמים של Machine Learning, Deep Learning, בדרך כלל הוא צריך להבין אותם יחסית לעומק. הוא לא בהכרח בן אדם שממציא אלגוריתמים חדשים, אבל Machine Learning Engineer הוא יודע את כל הסייקל של התהליך הזה, מהגדרת הבעיה עד לדיפלוימנט של המודלים, בפרודקשן.
בדרך כלל האחריות פה היא אחריות על פרפורמנס, בסופו של דבר בפרודקשן. החלק של החוקר, של ריסרצ'ר, זה בעצם לתת לאינג'יניר מודלים שהם משיגים תוצאה הכי טובה, וריסרצ'ר הוא יכול גם לקחת אלגוריתמים קיימים, שיש לנו היום בספריות שונות, למשל בפייתון או בשפת R, או בעצם בכל שפה שהם משתמשים במשין לרנינג, ולשנות אותם, זאת אומרת, לעשות כל מיני טריקים למודלים, לפתוח אותם ממש ולעשות את הטיונינג של הפרמטרים, בשביל להשיג את התוצאה הכי, הכי מתאימה לבעיה שיש לי. עכשיו אנחנו נדבר על המסלולים לדאטה סיינס. ואני שם פה כוכבית שהמסלולים לדאטה סיינס לא בהכרח מישהו שרוצה עכשיו לעשות הסבת מקצוע, אלא גם בן אדם שרוצה להשתמש בכלים האלה ביום יום. עכשיו, חלק אז אחד המסלולים זה ללכת לעשות תור שני או שלישי בתחום. אני מניח שלרוב האנשים שעכשיו בוובינר הזה יש איזשהו תור ראשון, נראה לרובם תור ראשון הנדסי, וזה מאוד מתבקש ללכת לעשות איזשהו תור יותר מתקדם, אבל, ויש לזה יתרונות. עכשיו, מה היתרונות של לעשות תור שני או שלישי? זה בעצם בסיס תיאורטי מאוד טוב, שבספק שאפשר להשיג במקום אחר. זה תקופה מצוינת לעסוק במחקר נטו, שלא תלוי בכל מיני מטריקות ובכל מיני דברים שבתעשייה, אז זה מאוד כזה נקי. בדרך כלל מתעסקים באמת לפחות בארץ, בתארים מתקדמים, ב-State of the Art, שזה נחמד. אם מצליחים באמת למצוא זמן לתור שני וכפול טיים, אז זמן מצוין ללכת לכנסים, ליצור את הנטוורקינג של אנשים מאוד מקצועיים ומומחים בתחום הזה. אבל החסרונות של ללכת לתור שני זה מאוד ברורים, ההתחייבות לכמה שנים, זה שנתיים או שלוש לפחות. חלק מהאנשים לא נכנסים בדיוק למסגרת הזאת של הדרישות של תור שני. אני אתן כמה דוגמאות. למשל, יש אנשים שמבריקים, שמהנדסי תוכנה כבר המון שנים, אבל מתישהו סיימו או מכללה או סיימו אוניברסיטה, אבל בציון ממוצע יחסית נמוך, תהיה להם בעיה היום להתקבל לתור שני, גם בגלל שביקוש מאוד גדול, אז אוניברסיטאות יכולות להיות מאוד ברבנים בעניין של הבחירה, מי הם לוקחים, וגם יכולים לדרוש המון קורסי השלמה. שחלק בצדק וחלק לא כל כך בצדק. והניסיון באקדמיה זה ניסיון שהוא שונה מתעשייה. זה מאוד, אם אחר כך המטרה בעצם לחזור לתעשייה, אז לא בטוח שהניסיון הזה באקדמיה הוא מאוד תורם בתעשייה. המסלול השני זה הבוטקמפים. בוטקמפים זה שיטה שהתחילה בארצות הברית לפני כמה שנים, תפסה מאוד שמה ואז התפשטה בכל העולם. בדרך כלל כשמדברים על בוטקמפים, זה בוטקמפים שהם פול טיים, בתקופות קצרות, מכמה שבועות עד כמה חודשים, מאוד אינטנסיביים, זה כזה פול אימרז'ן לתחום, כן מלמדים שם כל הספריות וכל הכלים מאוד פופולריים בתעשייה, זה כן בדרך כלל מכוון, לפחות בבוטקמפים הטובים, מכוון מאוד תעשייה. הם התחילו כאופליין, אבל היום רואים שהרבה בוטקמפים עוברים אונליין, גם מאוד מתאים לתקופה הזאת שאנחנו חיים בה, וזה גם גמיש ונחמד. החסרונות, עוד פעם, פול טיים קומיטמנט בהרבה מהם,
יש הבדלים מאוד גדולים בין הבוטקמפים. אם במקרה של אוניברסיטאות, אתם בדרך כלל יודעים לאיזה אוניברסיטה אתם הולכים, יש מוניטין של אוניברסיטה של שנים, מאוד ידוע איזה מחלקה טובה ואיזה פחות טובה, במקרה של בוטקמפים זה לא תמיד המצב, אז סוג של לפעמים חתול בשק שלו. אוקיי, לגבי אופליין קורסים, עכשיו אופליין קורסים זה קצת דומה לבוטקמפים, אבל כשאני אומר אופליין קורסים זה בעצם הכשרות שכן מאפשרות לשלב את זה עם, עם עבודה, עם משפחה והכל, וכן בדרך כלל דורש איזשהו צמצום משרה, כן צריך להקדיש חצית הרבה זמן, אבל עדיין מאפשרת להמשיך בחיים. אז פה נתתי כמה דוגמאות של, של הקורסים כאלה שקיימים בארץ, והם בדרך כלל קצת יותר ארוכים מבוטקמפים קצרים, עד שנה. הצוות בתוכניות הטובות הוא נבחר ממש בקפדנות, אפשר למצוא שם אנשים מתעשייה מאוד טובים, והאפשרות לעבוד במקביל. אבל גם פה, צריך לבדוק את האיכות של כל תוכנית ותוכנית, גם פה יש הרבה הבדלים. והתוכניות היותר טובות יכולות להרשות לעצמה להפעיל איזשהו תהליך של סקרינינג, של מועמדים, ולבחור אנשים טובים. קורסים אונליין, אז אני הזכרתי כבר את קורסרה, ומאז יש עשרות פלטפורמות וקורסים שהם אונליין, יש קורסרה, Udacity, DX, Udemy, וכך הלאה. בדרך כלל הפלטפורמות האלה אונליין הן מתחלקות לשני סוגים. אז יש את הקורסים כמו קורסרה, שבעצם הכל מבוסס על קטעי וידאו, קצרים יחסית, ואז בחלק מהקורסים יש שיעורי בית, בחלק אין שיעורי בית, אבל הרוב הלמידה היא דרך הוידאו. החיסרון בקורסים כאלה שבתחום הזה של Data Science, הקונטנט מתיישב מאוד מהר, ו... אם עכשיו צילמו קורס ואחרי שנה, שנתיים יצאו עוד כל מיני דברים חדשים, ובדיפ לרנינג כל שבוע יוצאים דברים חדשים, עכשיו אף אחד לא יוכל להתקן את הקורס הזה מהר, ואז הוא מתחיל להיות פחות רלוונטי. לכן לפני כמה שנים התחילו פלטפורמות שהם מבוססי פרקטיקה יותר, שבעצם הלמידה היא בבראוזר כל הזמן, בצד אחד יש את המשימות וחלקים של תיאוריה, בצד שני פשוט כותבים את הקוד ויש צ'קר אוטומטי שבודק את עד כמה הקוד נכון, וזה בעצם מאפשר להפעיל את מה שלומדים בתיאוריה ישר על הפרקטיקה. גם פה, הפלטפורמות מאוד שונות מבחינת האיכות שלהם, של הקונטנט, אבל זה משהו שכדאי לקחת בחשבון כשבוחרים קורס אונליין. האם זה מבוסס וידאו או מבוסס יותר פרקטיקה. אז יש ביתרונות של קורסים אונליין, יש מגוון אינסופי היום, אלפי קורסים, באמת, כמעט בכל אוניברסיטה הכי טובה בעולם אפשר למצוא קורס אונליין, אפשר בדרך כלל ללמוד בקצב, בכל קצב שתבחרו, מאפשר רב כניסה יחסית נמוך, כי יש קורסים כמעט בכל דוגמה. בחסרונות של זה, ובטח אתם יודעים שבאונליין קורסים, ה-completion rate, כמות האנשים שמסיימים את הקורסים היא מאוד נמוכה. למשל בקורסרה, לפני שנה הם כן פרסמו את הנתונים האלה שה-completion rate הוא בין 7-13%, תלוי בקורס, אבל זה עדיין מאוד נמוך. למה? כי לאנשים מאוד קשה עם המוטיבציה עצמית, עם
המשמעת הזאת עצמית של להתחיל קורס ולסיים אותו בסוף. לכן צריך כל מיני כלים מסביב בשביל לשמור על המוטיבציה של אנשים. ופה, למשל, אני פה נתתי גם דוגמה של יאנדקס פרקטיקום, שזו פלטפורמה שלנו של יאנדקס, יחסית צעירה, היא שנה כבר, ממש בימים האלה היא נכנסה לארץ, ואפילו מחזור ראשון של הכשרה של דאטה אנליסטים מתחיל בימים האלה. אז שם אנחנו פיתחנו איזושהי מתודולוגיה ואיזושהי שיטה איך לשמור על המוטיבציה ואיך להגיע עם completion rate מאוד גבוה לסוף התוכנית. בדרך כלל המרכיב הכי חשוב פה זה ה-learning support. בעצם צוות שמלווה את הסטודנטים, זה קומיוניטי שאנחנו בונים מסביב, בעצם שומר על המוטיבציה גבוהה. עכשיו, בדרך כלל המסלול הרגיל ומאוד נפוץ בתחום הזה זה להתחיל מקטן ולהמשיך לפי הצורך. אז אפשר להתחיל מקורס אונליין, לקבל טעימה של מה זה Data Science ומה זה Machine Learning, כבר לנסות דברים hands-on, אם מצליח ואם נהנים, אז עוברים למשל איזשהו אונליין פרוגרם שהיא נאנו-דיגרי, אוקיי? נאנו-דיגרי זה איזשהו מושג שיודאסיטי הכניסו, והרבה משתמשים בזה, זה בעצם אומר שזה כמו תור אונליין, אבל הוא תור מצומצם בזמן, ומאוד ממוקד בתחום. יש לנו דיבר של דאטה סיינס, של דאטה אנליסט, של אפילו של מהנדסי רכב אוטונומי וכך הלאה. אז שם זה בעצם, זה יותר structured, יותר מובנה, הייתי אומר, אבל זה עדיין לא מספיק. זאת אומרת, אם מישהו יגיד שהוא יכול אחרי נאנו דיגרי להיות כבר סיניור בתחום מסוים, אז זה לא. בדרך כלל מאפשר כן להיכנס לג'וניור פוזישנס, לצבור איזשהו ניסיון, ואז עדיין תהיה שאלה איך להתקדם הלאה. אוקיי, אז יש לנו כבר צברנו איזשהו ניסיון, אבל עדיין אנחנו מגלים שחסרים לנו דברים, אנחנו הגענו לאיזושהי תקרה של הבנה שלנו, וצריך להמשיך. ואז בעצם עולה השאלה אם להמשיך לתואר שני, למשל, לתואר שלישי, או לקחת איזושהי תוכנית אופליין, איזושהי תוכנית טובה, בשביל להתקדם הלאה. בעצם זה, גם אם לא מחליטים ללכת על ממש הסבת מקצוע בתחום הזה של Data Science, Data Skills יכולים להיות מאוד מועילים לכל אחד. אני מאוד מאמין שעוד כמה שנים באוניברסיטאות ילמדו Data Skills, לפחות כמו סטטיסטיקה, אבל יכול להיות שאפילו ברמה כמו אנגלית, כמעט בכל הפקולטות, אפילו במדעי חברה, במדעי הרוח, כי זה הכיוון. עכשיו, יש רמות שונות, לא כל אחד צריך להיות לקודד בפייתון, אבל יכולת של ויזואליזציה של נתונים, יכולת של הבנה של נתונים, זה כן סקיל חשוב כמעט בכל תפקיד, כבר היום, אבל בעוד כמה שנים בטוח שגם. עכשיו בחלק האחרון של המצגת שלי, אני אשתף אתכם בלקחים שאנחנו לקחנו מהניסיון של שנתיים הרצה של בית ספר שלנו, של Y-Data, ומה צריך להיות בתוכנית טובה. אנחנו מנסים להשתפר בכל אחד מהמרכיבים שאתם רואים פה, ולכם זה ייתן אולי איזשהם כלים איך לבחון תוכנית כלשהי, האם היא תוכנית שמתאימה לכם או לא. אז בואו נתחיל מ-hands-on practice, אז זה מרכיב מאוד חשוב, כי תיאוריה זה חשוב, אבל לא מספיק.
המלצה שלי להסתכל על תוכניות איפה שכחלק מהתוכנית חייבים לקודד ממש ברמה יומית, שיש דדליינים ושיש פידבקים של על התרגילים שאתם עושים. hands-on זה לא רק פרויקטים, זה גם תרגילים אחרי כל הרצאה או אחרי כל שבוע, מאוד חשוב. Active Course Management, זה בעצם הצוות שמנהל את ההכשרה, הוא צריך להיות ממש עם יד על הדופק בכל מחזור, זה להיות מאוד קשוב לקומיוניטי של הסטודנטים, וקודם כל לבנות את הכלים האלה ואת המסגרת הזאת של הסטודנטים, שסטודנטים מרגישים בנוח לדבר אחד עם השני, לדבר עם הצוות, לשאול את השאלות. כל הזמן צריך לנהל את הקומיוניטי הזה, צריך להיות מספיק גמישים, כי מחזור לא דומה למחזור הקודם, וקורס וצוות הסגל יכולים להשתנות, וכל פעם צריכה להיות יכולת לשנות על הדרך דברים. בשביל זה צריך להשתמש בכל הזמן בסקרים של הסטודנטים ובדיונים הפתוחים. החלק של הפרויקטים, וכשאני אומר פרויקטים, זה לא פרויקטים נגיד כמו בקאגל, שזה יחסית בעיות, שמי שלא מכיר, קאגל זה פלטפורמה של תחרויות בעולם הזה של דאטה, שחברה יכולה לפרסם שם איזשהו אתגר, ואז הצוותים מתחרים, בדרך כלל יש גם איזשהו פרס כספי, ואז הצוותים מתחרים להגיע לביצועים הכי טובים. עכשיו, למה זה שונה מהעולם האמיתי ומהאתגר האמיתי? כי שם כבר מישהו יגדיר לכם מה הדאטה, זאת אומרת, אין אפשרות ללכת ולאסוף עוד דאטה או להשתמש במקורות נוספים. כבר החליטו לכם על הדאטה, כבר די ניקו לכם אותו, כבר החליטו על איזה מטריקה, הביצועים תמיד בשביל להחליט איזה צוות זוכה, צריך שיהיה מטריקה מאוד ברורה על מה עושים אופטימיזציה. עכשיו, זה בדרך כלל לא המצב בעולם האמיתי. לכן קאגל זה יכול להיות מקום מאוד נחמד לתרגל את הדברים שלומדים, אבל זה לא מספיק. לכן נגיד אצלנו בתוכנית יש כל שנה פורטפוליו של פרויקטים, אתגרים אמיתיים מהחברות, שבעצם שותפות שלנו, וסטודנטים פשוט עושים פרויקט בתוך החברה, על דאטה אמיתי, על בעיה אמיתית, וזה נותן אפשרות גם אחר כך, כשמחפשים עבודה, למשל, לדבר ברעיונות. בדרך כלל לא מעניין כל כך את המראיינים לשאול שאלות הסטנדרטיות, כבר להם נמאס לשאול אותם, אלא תמיד יותר מעניין לדבר על פרויקט, ומה עשיתם בפרויקט הזה, ומה הלך טוב, ומה לא הלך טוב. אפשר רעיון שלם להעביר רק על השיחה על הפרויקט. ב-long term commitment, הכוונה שלמה, נגיד, אני לא חושב שבוטקמפים קצרים ואינטנסיביים זה רעיון טוב, כי לוקח זמן עד שחומר מסתדר, מתייצב במוח, עד שמתרגלים לסקילס החדשים, וכדאי פשוט להתמיד, גם אם זה לא 9 שעות ביום כל יום, אבל להתמיד, להקדיש זמן מסוים, כמו למשל שעה, שעתיים, שלוש, אבל לתקופה יותר ארוכה. וגם מבחינת מול קומיטמנט, מול התוכנית, מול הסטודנטים שלומדים אתכם, זה יותר חשוב, וגם לפי מחקרים יוצא שהתוצאה בסוף יותר טובה. קומיוניטי, אז חלק מהבוגרים שלנו הם אומרים שהקומיוניטי זה הדבר הכי חשוב, זה בעצם מי החבר'ה שמלמדים ומי החבר'ה שיושבים לידכם בכיתה, כי קודם כל צריכה להיות רמה יחסית
יחסית גבוהה, שיהיה מעניין ללמוד עם האנשים האלה. מבחינת ההרצאות אורח, מבחינת המנטורים, זה אנשים שצריכים להלהיב קודם כל, על התחום, על הנושא מסוים, וזה איזשהו נטוורק של אנשים שגם אחרי שמסיימים את התוכניות האלה, זה משהו שנשאר לאורך שנים. ואנחנו רואים את זה נגיד כבר בשני המחזורים שלנו, שזה מאוד מתפתח ומאוד נשאר, ואנשים שומרים על הקשר, עוזרים אחר כך אחד לשני בתחום. אז לבנות את הקומיוניטי הזה, זה גם משימה מאוד חשובה לכל תוכנית שלנו. ודבר אחרון זה בעצם ה-selective admission. אני דיברתי על בהקשר של התור שני, אז שם לא תמיד, שם גם יש את התהליך של קבלה, נכון, לתור שני או שלישי, אבל הוא לא תמיד אובייקטיבי, כי הוא מסתמך על כל מיני דברים פורמליים שלא בהכרח תקיפים באותו רגע, כמו למשל ממוצע בתור ראשון. במקרה של הכשרות יש אפשרות לעשות, לבדוק את האנשים עכשיו ברגע נתון, מה הרמה שלהם, גם מבחינת hard skills, גם מבחינת soft skills, וגם לדאוג שמצד אחד הקבוצה תהיה ברמה יחסית אחידה מבחינת היכולות שלה, מצד שני שהקבוצה תהיה מגוונת מבחינת הבקגראונדים של אנשים. למשל, אצלנו בוואי דאטה אנשים באים עם המון רקעים, אז חלק הם PhDs בתחומים כמו פיזיקה, כימיה, מתמטיקה, וחלק באים אחרי יחידות טכנולוגיות בצבא, אפילו בלי תור לפעמים, מקרים בודדים, אבל יש כאלה. אז זה רקעים שונים, אבל מבחינת הרמה שלהם, של נגיד קידוד שאנחנו בודקים, או מבחינת אנליטיקל סקים, כולם ברמה מאוד טובה. אוקיי, אז עכשיו, מה האפשרויות של להתחיל? אז אני נתתי פה דוגמאות שלנו מיאנדקס, אבל אתם יכולים להחליף את פה בכל משבצת, גם בהכשרות אחרות. אני אתחיל מהכי קצר ופשוט, עד ליותר ארוך, אז למשל, למטה בצד ימין, אתם רואים ML Foundations Week, אז זה איזשהו קורס של 5 ימים, שאנחנו נעביר בלשכת למהנדסים, בטח תקבלו איזשהו פרסום בקרוב על זה, שזה איזשהו שבוע, בעצם זה יהיה 5 ימים יום בשבוע, כדי שיהיו גם שיעורי בית משבוע לשבוע, ניתן טעימה, אבל לא סתם טעימה שרק נדבר, כמו שעכשיו ליד נתן לכם טעימה מהדיפ לרנינג, ואנחנו גם נעשה דברים בהנדזון. למשל, יום אחד אנחנו ניכנס לספריות של פייתון, ובעצם אנשים לבד יכתבו קוד בפייתון, כמובן לא משהו מסובך, וביום אחר ניקח את האלגוריתמים של supervised learning, דברים יחסית פשוטים, אבל אנחנו ניקח ממש בעיות אמיתיות, ונשחק איתם, בסוף נראה איך האלגוריתמים האלה עובדים. גם תהיה שם נגיעה בדיפ לרנינג, וגם בסופרוויז לרנינג וכך הלאה. אז אחרי 5 הימים האלה אפשר לחזור למקום העבודה שלכם, ולנסות דברים, ולהסתכל מסביב, למצוא איזושהי בעיה, ולנסות להפעיל את הכלים האלה, משהו ספציפי מעולם תוכן שלכם. אם אנחנו הולכים על משהו יותר ארוך ויותר עם התחייבות יותר גדולה, אז למשל יש את ה-Yandex Practicum, שזה הפלטפורמת אונליין שלנו, כרגע יש הכשרה של Data Analyst של 30 days, וזה בעצם לאנשים שלא לא בהכרח יש להם רקע בתכנות. אנחנו בעצם נותנים שם פייתון מסקראץ' ולא מניחים שום ידע כותב. אם הולכים הלאה, אז יש את התוכנית Y Data שאני בעצם מנהל, אז זה ממש תוכנית שנתית, שנה אקדמית אחת. כן נדרש פה רקע מאוד רציני בתכנות, אנחנו
אנחנו גם בודקים קצת probability, קצת analytical skills, קצת תכנות, הכל ביחד. ופה זה תוכנית של יומיים בשבוע, כן אפשר לשלב עם עבודה, ויש את הפרויקט בתעשייה, גם בחלק השני שלו. במשבצת האחרונה כתבתי פה Find your own path, זה בעצם הכוונה שאפשר להחליט גם לא להצטרף לשום תוכנית ולהתקדם לבד. היום, כמו שאמרתי, יש המון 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 מקורות, אין ספור, זה אפילו כבר יחסית חיסרון, כי בעצם לוקף לבן אדם להבין בכלל לאיזה כיוון ללכת, מרגישים כמו בחנות ממתקים שלא מבינים מה לקחת, ואז הרבה פעמים אני רואה אנשים שמתחילים משהו אחד, זורקים די מהר, עוברים למשהו אחר, ואז כל העניין מתפספס. אבל בגדול, אם יש המון משמעת עצמית, המון מוטיבציה, אפשר למצוא דרך גם שם, אפשר ביום-יום בעבודה שלכם גם לחפש כל מיני משימות כאלה שאפשר אולי לעשות להם אוטומציה עם אלגוריתמים של machine learning, ואולי בהמשך אז להחליט על המשך הדרך. טוב, עד פה דיברתי כבר על Y-Data, אז אנחנו מנסים לשלב בעצם כל הדברים האלה שדיברתי עליהם לפני זה, איך לבנות תוכנית טובה, ובעצם המחזור הבא יתחיל באוקטובר, וכבר יש הרשמות, אפשר לבקר באתר ולראות את זה. Yandex Practicum גם דיברתי, זה הכשרות שקיימות, כרגע יש רק Data Analyst, אבל גם Data Scientist ו-Web Developer כנראה ייכנסו לשוק ישראלי. ML Foundations Week זה מה שיהיה בספטמבר, אז פשוט אפשר לעקוב אחרי פרסומים של הלשכה. זהו, אם עכשיו, אני מסתכל עכשיו על השאלות שיש לנו. טוב, אז אני מניח שהתייחסתי איפה אפשר ללמוד את הדברים האלה. יש לנו... כן, זה... האם אפשר להיכנס לתעשייה וקריירה בתחום, הבינה מלאכותית, מנה נתונים על בסיס קורסים ולא רק תואר? אז כן, אז ראיתם שאפשר. יש ויכוח סביב זה בקומיוניטי של בארץ, חלק יגידו לכם לא, אנחנו מפרסים רק עם תואר שני, ולא רק תואר שני, אלא תואר שהוא תזה, תואר מחקרי. העובדה היא שהביקוש כל כך גדול בתחום הזה, שכל סטארט-אפ וכל חברה חייבת צוות של Data Science, אין מספיק אנשים, אין מספיק בוגרים של תואר שני בארץ, ובטח עם תזה, בשביל להיות כל כך ברבנים, אז לכן אני אומר שבהחלט אפשר להיכנס לתחום הזה גם בלי תואר. פה השאלה, אם השאלה גם לגבי תואר ראשון, אז פה בדרך כלל, במיוחד בתחום Data Science, כן יבקשו לפחות תואר ראשון, שהוא טכני, מדעי כזה. במקרה של Data Analyst, למשל, לא בהכרח. אפשר להיכנס לתחום של Data Analyst גם בלי תואר אקדמי. כמובן, טיפה יותר קשה, אבל עם הכשרה טובה אפשר לעשות את זה. ואז אולי בהמשך להמשיך לכיוון של Data Science. אחד המסלולים של Data Analyst זה להמשיך אחר כך ל-Data Science. כן, אוקיי, אז איך אפשר להיכנס לזה? ניתן על זה. מתי מתחיל הקורס של Data Analyst? אז המחזור הראשון הוא כבר מתחיל שבוע הבא, אז לשם כבר הרשמה סגורה, אבל המחזור הבא כנראה יהיה בספטמבר-אוקטובר, אל תתפסו אותי במילה, אבל זה פחות או יותר הטיימליין, וכנראה כבר באוגוסט יהיו הרשמות. כן, אז לגבי, האם מתאים למי שעובד במשרה מלאה? אז
במשרה מלאה קצת פחות, אולי אפשר את זה של דאטה אנליסט כן לעשות עם משרה מלאה, למרות שזה אומר לעבוד הרבה בשבתות, אבל וואי דאטה אנחנו כן דורשים לפחות 80% משרה, לרדת ל-80% משרה, כי חייבים את היום הזה, לפחות יום אחד בשבוע לפרויקט בעשייה. אנחנו כן פתחנו עכשיו מסלול שהוא בלי פרויקט, אפשר לבחור, פחות מומלץ, לשם כן אפשר לגשת גם עם פול טיים ג'וב, אבל זה גם, זה דורש כנראה שהרקע יהיה יותר שנים בתכנות, כי פשוט יהיה פחות זמן להשלמות של דברים. האם יש עוד שאלות? אפשר גם, אני מניח, להרים יד ובקול לשאול. אוקיי, אז כל השאלות, נגיד, על ה-Why Data, על תוכניות, אני מניח שאני יכול להשאיר את המייל שלי, אני אפילו נרשום עכשיו בצ'אט את המייל שלי, אוקיי, ואז אתם פשוט יכולים לכתוב לי. אוקיי, זה המייל שלי. האם יש עוד שאלות לגבי מסלול לדאטה סיינס? כל שאלה אחרת, בואו נראה. לפי מודעות דרושים, רוצים רק תור להאמין בזה, או שמשם... כן, אז תראו, בדרך כלל מה שקורה בלוח המשרות, וזה משהו מעניין שעשינו, לפני שהתחלנו את התוכנית דאטה אנליסט שלנו, אז עשינו איזשהו מחקר שוק, של להבין האם ההכשרה שלנו היא בעצם עונה על כל הדרישות של השוק היום. כי אנחנו רוצים להיות מאוד אחראים שהבוגרים שלנו גם ימצאו עבודה אחת. אז אחד הדברים שעלו בשיחות עם החברות, ועשינו כ-30 רעיונות עם הרבה חברות, זה שאם הם ישימו עכשיו מודעה של משרה ולא ידרשו שם תואר ראשון, לפחות, אז הם יקבלו פשוט ים של קורות חיים, וה-HR פשוט שלהם לא יעמוד בזה, הם לא ידעו בים הזה של האנשים לבחור את האנשים הטובים. לכן הרבה פעמים גם אם מסכימים להתפשר ולקחת אנשים טובים בלי תואר, הם פשוט לא יכולים לפרסם את זה, כי לא תהיה להם אפשרות לבחור. אז זה גם דרך אגב תקף לג'וניור פוזישנס או סיניור. אם במפורש אומרים ג'וניור, מקבלים ים של קורות חיים. אם אומרים שצריכים לפחות 2-3 ניסיון, גם אם בפועל, באדם טוב, אחרי הכשרה, שעשה כמה יש לו פורטפוליו של פרויקטים, הוא כן יכול לעבוד במשרה הזה, אז צריך פשוט מעבר לדרישות להסתכל קצת יותר מה החברה, מה התפקיד, קצת לקרוא בין השורות בשביל להבין כן או לא. לכן בעצם אנחנו, כחלק מהתוכנית שלנו, של ה-Data Analyst, אנחנו עושים גם Career Acceleration, עוזרים לאנשים להבין את הדברים האלה ולנווט בשוק הזה. אוקיי, אז עלות של הקורסים, תיכנסו לאתר, יש שם הכל. מה שחשוב גם להגיד, זה אולי הדבר האחרון, שהשנה גם לאור המצב עם הקורונה, הרבה אנשים מאבדים עבודה, יצאו לחלטים וכך הלאה, אז אנחנו נותנים אפשרות של ה-Success-Based Education. זה בעצם תשלום מבוסס הצלחה, זו שיטה שהיא מאוד חדשנית והתחילה בארצות הברית לפני כמה שנים, עכשיו גם הגיעה לארץ. בעצם היא אומרת שיש מקדמה יחסית קטנה על הקורס, ולא משלמים מעבר לכך, ורק כשמסיימים את ההכשרה ומוצאים את העבודה, וגם מוצאים עבודה מעל שכר מסוים, רק אז מתחילים להחזיר את העלות של ההכשרה.
זה נותן לשני הצדדים בעצם מדד הצלחה מאוד ברור. אנחנו בעצם באותה סירה, גם אנחנו מעוניינים שתצליחו, גם אתם מעוניינים שאתם תצליחו, ובעצם אנחנו עובדים כצוות בשביל שהכל יצליח. אוקיי, אז טוב, יש פה דעה של ללמוד אונליין מעדיף על התואר, נכון? דעה מאוד רחת. אחד שנכנס לתעשייה בלי תואר, צובר ניסיון, זה לאחד עם תואר אחרי כמה שנים, אני רוצה להתקדמות והכל. אז גם, תלוי מאוד בתפקיד. למשל, דיברתי אתכם על התפקידים של Data Scientist, שיש שם מרכיב של Research, למשל. אז אם תפקיד בחברה מסוימת, שהמרכיב ה-Research הוא נגיד 70% מהמשרה, אז יהיה מאוד קשה להתקבל למשרה הזאת, גם עם ניסיון, אבל בלי תואר. כי בדרך כלל, אתם יודעים, בדאטה סיינטיסט יש שני חלקים, יש חלק של דאטה ויש חלק של סיינס. והתעשייה לא כל כך מאמינה, ואולי בצדק, שאת הסיינס אפשר ללמוד מניסיון או מקורסים, לא משנה אם זה אונליין או אונליין. הסיינס צריך ללמוד באקדמיה. לכן, אם המרכיב של הסיינס וחלק משיטות מחקר הוא יותר בולט בתפקיד, כנראה שהניסיון לא יעזור. אבל לעומת זאת, היום המון, המון תפקידים הם לא באמת דורשים חלק של ריסרצ' מאוד גדול. אוקיי, אז מאיפה מומלץ למהנדס עם ידע בסיסי בתכנות להתחיל? כמו שאמרתי בשקף הזה של, של ה-common pass, להתחיל בקורס אונליין טוב, או ישר להיכנס לאיזושהי הכשרת אונליין, או לקחת איזשהו קורס, נגיד בקורסרה אפילו, לראות שזה באמת מושך, וזה דרך כלל, אני לא התייחסתי לזה, אבל זה תנאי באמת מקדים לכל דבר, כאילו, אני יודע שהתחום הזה הוא מאוד, הוא מאוד סקסי כזה, בגלל שהמשכורות שהן מאוד גבוהות, ו... וזה נחשב כאילו התפקידים היום בתעשיית ההייטק, אבל אם אתם לא נהנים לעשות את זה, אז זה לא שווה את זה, כאילו, אתם גם לא... מאוד יהיה קשה להצליח. אז לכן הקורסים אונליין, לפחות קורסים טובים או הכשרות, הם כן נותנים לכם טעימה של האם זה משהו שאתם מאוד מתלהבים ממנו. אז לעשות איזשהו קורס אונליין, ללכת לקאגל, לקחת איזשהו דאטה סט, לשחק עם זה, ואז אם נהנים ואם מצליחים, אז זה סימן שצריך להמשיך הלאה ולחפש איזשהו משהו יותר רציני, או קורס אופליין רציני, או לשקול את התואר. טוב, אז שנית על כל השאלות, כן, אני חושב שאנחנו נסיים בשלב הזה, אז תודה רבה קוסטי, היה מאוד מעניין ואינפורמטיבי. הקורס שלנו יעלה בימים הקרובים לאתר, וכמובן שאנחנו נשמח לעדכן אתכם. וזהו, תודה רבה. תודה, תודה ניקה לארגון של הוובינר, ותודה כל מי שהשתתף. נתראה בפעם הבאה, תודה.